טוב, אני מציע שננסה להתחיל, זה די מוזר הסיפור, אבל אולי הדבר, מה שאנחנו יכולים לעשות בנסיבות, בטח פחות מלהיב ללמוד ככה, בטח פחות מלהיב אותי ללמד ככה, אבל זה מה יש. אז קודם כל שאני מקווה שכולם בריאים וכל המשפחות שלכם בריאות, ורגע, מישהו כבר בצ'אט, אז בטח או שלא שומעים אותי טוב או ש... נו, כבר שאלו אותי, רגע, תכף אני אענה. אני מקליט את השיעור, אני מקווה שההקלטה תצא לה כמו שצריך, כי אני, זו פעם ראשונה שאני משחק עם המערכת, אבל בכל אופן אני לחצתי על ריקורד, ואז צריך להקליט את זה למחשב שלי, ואם אכן תהיה הקלטה, אז אני אשים אותה במאמה אחר כך. אני חושב שאתם לא יכולים להקליט את השיעור. מה עוד אני יכול להגיד לכם? עשיתי מיוט לכולם, כן. עשיתי מיוט לכולם, כי לקחי קרבות כבר של אנשים אחרים, שאם משאירים כיתה שלמה בלי מיוט, אז כל הרעשי רקע שלכם וכל הכחכוכים שלכם והכל מכסה על ההרצאה, אז לא שומעים אותי. אז כמובן שפשוט תשתמשו בצ'אט, ואם יש לכם שאלות, הערות, משהו, אז בצ'אט, ואני כל כמה דקות אסתכל ואראה מה יש שם ואתייחס לזה. זהו, אני רואה שאתם הייתם מספיק חכמים בשביל לא להפעיל את הוידאו בצד שלכם, כי למרות שזה מציק לי שאני לא רואה אתכם, זה עדיף מבחינת המערכת, זה לוקח פחות משאבים כשאתם בלי וידאו, אז אני רק רואה שמות וזה מספיק כדי לדעת שאתם נמצאים שם, 27 מכם ליתר דיוק, וזהו. אז אנחנו מדברים היום על בקרה הורמונלית של התנהגות הורית וגם על העדפה מינית. זאת אומרת, אנחנו נשארים קצת בענייני מין וסקס, ועכשיו גם יהיה גם במובן של הורות וגם במובן של מחזוריות וגם במובן של העדפות של סקס וכאלה דברים. נתחיל מהמחזור ההורמונלי הידוע ביותר, המוכר ביותר, שקשור למיניות או לרבייה, וזה מחזור הרבייה בנשים, נשים, לא בכל בעלי החיים, תכף נתייחס גם לחיות אחרות, שזה מחזור הווסת או המנסטרואל סייקל, יש את זה בנשים אנושיות, יש את זה בעוד חלק מהיונקים, וזה מחזור פחות או יותר חודשי אצל נשים, שבו יש התפתחות של רירית הרחם, כדי שהיא תהיה מסוגלת לקלוט את ההיריון שאולי יבוא, ביוץ, ביוץ זה אומר היציאה של ביצית מהשחלה, והביצית שמוכנה לקבל זרע ולהיות מופרע, התפתחות הגופיף הצהוב, וזה אנחנו תכף נתייחס למה זה, בתוך השחלה, ודימום הווסת עם הריון, זאת אומרת כל הרירית וכל מה שהתפתח כדי לקלוט הריון, פשוט אם אין הריון אז נעלם והווסת זה כל מה שהתפתח שם שיוצא החוצה. אצל הרבה מאוד יונקים אין מחזור וסת, אלא מחזור ייחום, אסטרוס סייקל. כל מי שיש לו חיות בית, כלבים או חתולים, יודע שיש תקופות של ייחום, זה התקופות שבהן אותן חיות מוכנות להיכנס להיריון. ובמחזור של הייחום, הסיפור הזה של סגסוג של רירית הרחם, של התפתחות של רירית הרחם ושל נשירתה, הוא שונה, הוא לא כמו אצל בני אדם, לא כמו במחזור הווסת. וגם יש שם סיפור מורכב, בתקופות בשנה שהחיות האלה יכולות ולא יכולות להיכנס להיריון, ובהתאם, האם הן בכלל מושכות או לא מושכות התנהגות מינית, האם הן מראות התנהגות מינית, אז מחזור היחום הוא מאוד משמעותי גם מבחינת היכולות הביולוגיות להיכנס להיריון וגם מבחינת ההתנהגויות שקשורות לזה. זהו, רגע, אני אבדוק אם אין שאלות בינתיים, יופי. רגע, איך אני מעביר? הנה, עברתי. אני חוזר לנשים, אז מחזור הווסת אצל נשים
הוא מחזור של כ-28 יום. לא כל החיות שיש להם מחזורים כאלה זה 28 יום. למשל, החולדה יש לה מחזור וסת, לא מחזור של ייחום, אלא מחזור וסת, שהייחום והווסת קשורים אחד בשני, אבל מחזור הווסת אצל החולדה הוא 4 ימים. אוקיי? זאת אומרת, הכל הרבה יותר מהר. אצל נשים זה סביב 28 יום, וכמובן שה-28 יום זה ממוצע, אבל כל אישה יש לה את האורך שלה, ובדרך כלל מעבר לגיל ההתבגרות, שמגיעים כבר לגיל קצת יותר מבוגר, אצל רוב הנשים המחזור הוא פחות או יותר קבוע, לאורך הרבה מאוד שנים. זאת אומרת, מי שיש לה מחזור של 24 ימים, זה תמיד יהיה 24 ימים, מי שיש לה מחזור של 32 ימים, זה יהיה 32 ימים. כמובן שבשנים הראשונות זה לוקח זמן עד שזה מתייצב, וגם לקראת סוף התקופה שיש מחזור וסת, זאת אומרת, נשים יותר מבוגרות, שהווסת מפסיק להם, זה גם כן מתחיל להיות מבולבל קצת. מתוך ה-28 היום הממוצעים האלה, יש בערך שבוע שבתוכו יש סיכוי סביר להפריה ולהיריון. אוקיי? זאת אומרת, מתוך 28 היום זה 4 שבועות, מתוך 4 שבועות, 3 שבועות, הסיכוי להפריה ולהיריון הוא נמוך, עד נמוך מאוד, עד בלתי אפשרי, והסיכוי להיכנס להיריון הוא בערך שבוע מתוך ה-28 ימים האלה. מה שמוביל אותנו למשהו שאני מניח רובכם ככולכם שמעתם עליו, שאחת השיטות למניעת הריון זה לרוץ עם הווסת ולדעת, לספור ימים ולדעת איזה ימים הם הימים הבטוחים, והבטוחים צריך להופיע במרכאות כפולות. כי כנראה שהמחזוריות מתעתעת בנו, או שהרבה אנשים לא יודעים לספור, או שכפי שאני אומר זה סיכוי גבוה וסיכוי נמוך, אבל גם סיכוי נמוך זה דבר שקיים, ולכן כל בעיקר בחורות צעירות שמנסות להסתמך על שיטת הימים הבטוחים כדי לא להיכנס להיריון, הן והבני זוג שלהם עושים טעות, כי הן תמיד ייכנסו להיריון. ככל שיש חוקי מרפי, זה ככל שרוצים פחות להיכנס להיריון, ככה עולה הסיכוי להיכנס להיריון. לא, מה שאני אומר עכשיו זה לא אמירה ביולוגית, אבל בכל אופן, זה לא שיטה בטוחה למניעת היריון, כי יש סיכוי מסוים גם בימים אחרים, במיוחד אצל אנשים יותר צעירים או נשים יותר צעירות, שלא תמיד הווסת אצלם הוא כל כך כל כך סדיר. מחזור הווסת נשלט על ידי מספר הורמונים, וההורמונים הם מתחלקים לשתי קבוצות, ההורמונים שקשורים למחזור הווסת, חלק אחד או קבוצה אחת זה ההורמונים הגונדוטרופינים. גונדוטרופינים, גונדה זה או השחלות או האשכים, במקרה הזה השחלות כמובן אצל נשים, אז גונדוטרופינים, הורמונים שמשפיעים על הגונדות, וזה הורמונים שכבר פגשנו אותם בעבר, פגשנו אותם בהקשר של ההתפתחות המינית בשבוע שעבר, כשעוד היינו בכיתה. שני ההורמונים האלה, הגונדוטרופינים, שקשורים גם להתפתחות המינית, וגם עכשיו נדבר על זה איך הם קשורים למחזור הווסת, זה ה-FSH, Follicular Stimulating Hormone, וה-LH, Luteinizing Hormone. ההורמונים האלה פועלים בשחלות, והשחלות עצמן, הם אגב פועלים לא רק בשחלות, תכף נראה, אבל מהשחלות עצמם מופרשים שני הורמונים נוספים, חשובים מאוד למחזור הווסת, חשובים מאוד אנחנו נראה גם להיריון, זה האסטרוג'ן והפרוג'סטרון, או אסטרוגן או אסטרוג'ן, כל אחד אומר את זה איך שהוא רוצה, ופרוג'סטרון או פרוגסטרון, הגימלים היא גימל או גימלים תגית, זה כל אחד, כל אחד אומר אחרת. בכל אופן, אסטרוג'ן ופרוג'סטרון זה שני הורמונים שמופרשים מהשחלות. גם אצלכם, מישהו אחד שיענה לי בצ'אט, אתם גם כן רואים פה את התמונות ולא תמונות מכסים בצד, חלק מהסלייד או שלא? מישהו עונה לי? לא, מצוין. אז אם זה רק אני, אז זה בסדר.
כי אני יש לי פה כאלה קשקושים כשמכסים לי חתיכה מהסלייד, אבל אני יודע מה אני רוצה להגיד, אז זה בסדר. טוב, FSH, follicular stimulating hormone, מופרש מההיפופיזה. היפופיזה, בלוטת יותר את המוח, פיטואיטרי, ו-FSH ממריץ את התפתחות הזקיקים, follicles, שמקיפים את הביציות. אוקיי, עכשיו נלך צעד אחורה, בכל חודש, או בכל סבב כזה של המחזור, יש ביצית אחת שמבשילה בשחלה. אם הכל תקין, פעם אחת בצד ימין, שחלה ימין, פעם אחת בצד ושחלה שמאל. וככה. אז תמיד ביצית אחת היא הביצית שעומדת להיות מופרשת. הביצית הזאת, כשיש גירוי של FSH, סביבה מתפתחת רקמה. שעוטפת אותה. הרקמה הזאת זה הזקיק, הפוליקל. הזקיקים האלה מתפתחים סביב הביצית, וכשהם מתפתחים, הם מתחילים להפריש אסטרוגן. אסטרוגן, אסטרדיול, סיים סיים. לכן השם של ההורמון, follicular stimulating hormone, בגלל שהוא ממריץ את ההתפתחות של הפוליקלס, של הזקיקים. אז בשבוע שעבר כשדיברנו עליו, הבטחתי לכם שבשבוע הבא, זאת אומרת, עכשיו אני אסביר לכם את השם, את הבסיס של השם, את המקור של השם, אז follicular stimulating hormone, או follicle stimulating hormone, מופרש מההיפופיזה, ממריץ את התפתחות הזקיקים שעוטפים את הביצית, והזקיקים האלה מתחילים להפריש אסטרדיול או אסטרוגן. בדרך כלל, כמו שאמרתי, אצל אישה מתפתח זקיק אחד בחודש. לוטינייזינג הורמון לעומת זאת, רגע, שנייה. לוטינייזינג הורמון מופרש גם כן מההיפופיזה, אבל הוא לא יופרש עד שלא יהיה עלייה בריכוז של האסטרוגן. זאת אומרת, אתם רואים את התהליך? follicular stimulating hormone מופרש מההיפופיזה, גורם להתפתחות של זקיקים, הזקיקים מתחילים להפריש אסטרוגן, העלייה בריכוז של האסטרוגן גורמת להפרשה של luteinizing hormone מההיפופיזה. אני רואה שיש משהו בצ'אט, אבל אני אגמור את הסלייד ואז אני אתייחס, בסדר? בסדר, אין לכם ברירה. אוקיי, אז עלייה בריכוז של האסטרוגן גורמת להפרשה של luteinizing hormone מההיפופיזה. העלייה המהירה בריכוזי luteinizing hormone, שמופרש מההיפופיזה, גורמת לביוץ, ביוץ או ovulation. זה מין מצא, זה התהליך די קצר שבו הביצית יוצאת החוצה מהזקיק ומתחילה לזוז, יוצאת מהזקיק ויוצאת מהשחלה. וכאילו הזקיק עושה לה מעיף אותה החוצה, והיא יוצאת מהזקיק, והיא יוצאת מהשחלה, לאן היא יוצאת מהשחלה? אתם לא יכולים לענות לי, אז אני אענה במקומכם, היא יוצאת לפלופיון טיובס, בסדר? היא יוצאת לפלופיון טיובס, ושם היא מתחילה לנוע. הזקיק נשאר בתוך השחלה. ברגע שהזקיק נשאר בתוך השחלה, ואין בתוכו כבר ביצית, כי הביצית נפלטה החוצה, אנחנו כבר לא קוראים לו יותר זקיק, אלא קוראים לו הגופיף הצהוב או הקורפוס לוטיום. למה גופיף צהוב? כי אם מסתכלים על זה במיקרוסקופ, זה נראה צהבהב. גופיף צהוב, ובהתאם, עכשיו אנחנו מבינים גם למה קוראים להורמון הזה, luteinizing hormone, כי הוא גורם לביוץ וליצירה של הגופיף הצהוב, שהוא בעצם הזקיק שהפך להיות משהו שונה קצת. טוב, עכשיו אני אסתכל מה רציתם ממני, איזה שאלות יש בצ'אט. אסטרדיול ואסטרוגן, אותו דבר. רגע. טוב, אני יכול לחזור. אסטרדיול, אסטרוגן, מופרש מהזקיק ומהגופיף הצהוב, ומשפיע על כמה דברים. אז
אחד, אמרנו, הוא משפיע על ההיפופיזה כדי שתפריש לוטנייזינג הורמון, אבל במקביל הוא מתחיל להשפיע גם על רירית הרחם, לסגסג. עכשיו, פעם שלישית או רביעית שהמושג הזה מופיע, לסגסג, הכוונה היא שרירית הרחם מתחילים להתפתח שם עוד כלי דם קטנים ועוד רקמות, כדי שהיא תהיה מוכנה, אם יהיה הריון, לקלוט את ההריון. לקלוט הריון זה לא דבר פשוט, ובדרך כלל רירית הרחם היא לא מסוגלת לעשות את זה. רירית הרחם זה החלק הפנימי של הרחם, החלק הכי הכי פנימי שלה. אז כדי שהיא תוכל לקלוט הריון, צריך שיש שם עוד כלי דם, עוד חיבורים, עוד רקמה, מקום שמתאים לקליטה, להתפתחות של הריון. הגופיף הצהוב, אני מזכיר לכם שוב, הגופיף הצהוב זה מה שנשאר מהזקיק, אחרי שהיה ביוץ. אז הגופיף הצהוב מפריש לא רק אסטרדיול, לא רק אסטרוגן, אלא גם פרוג'סטרון. פרוג'סטרון משפיע גם על שני דברים. אחד, הוא עוזר בתהליכים האלה שקורים ברירית הרחם, בעיקר הוא מונע מהרירית הזאת לקרוס, זאת אומרת, אם האסטרוגן זה מה שגורם לה להתפתח, אז פרוגסטרון זה מה שמונע ממנה להתפורר. זה שני תהליכים נפרדים, יכול דבר להתפתח ולהתפורר במקביל. הפרוג'סטרון עוצר את ההתפוררות שלה, מחזיק אותה במקום ברחם. והדבר השני שהפרוג'סטרון עושה, שהוא מאוד מאוד חשוב, זה הוא פועל על השחלות. הוא פועל על השחלות כדי למנוע התפתחות של זקיקים נוספים בזמן הריון. כי תחשבו, אם לא היה דבר כזה, אז היה יכול להתפתח הריון נוסף בזמן הריון. אם היה ביוצים נוספים בזמן ההריון, היה יכול להתפתח הריון על הריון. מה שאומר שתיאורטית אישה הייתה יכולה לשאת הריון שהוא עכשיו בין 6 חודשים, ולידו הריון נוסף שהוא בין חודשיים. אבל אין מצב כזה. הריון יכול להיות אחד. אין מצב, הכל יש, אבל זה נדיר שבנדירות אינסופית כמעט. אם יש הריון, לא יתפתח הריון אחר במקביל. וזה בגלל שפרוג'סטרון מונע התפתחות של זקיקים נוספים בהריון. מתי אנחנו עוד חושבים ש... מתי אתם חושבים יכול להיות עוד מצב שאנחנו לא רוצים שיתפתחו זקיקים? אז שוב, אתם לא יכולים לענות לי, זה די מצחיק, אבל אני אענה לעצמי. במניעת הריון, זאת אומרת, אם אנחנו לא רוצים הריון, נשים שמקיימות יחסי מין ולא רוצות הריון, אז אם הן לא רוצות הריון, אז אחת השיטות למנוע הריון זה למנוע התפתחות של זקיקים. אם לא יהיה התפתחות של זקיקים, לא יהיה הבשלה של ביציות, לא יהיה התפתחות של זקיקים, אז לא יהיה הריון. ולכן חלק לא קטן מהגלולות למניעת הריון, אחד החומרים הפעילים שם, או החומר המרכזי, תלוי באיזה סוג של גלולות, זה פרוגסטרון. פשוט בולעים פרוגסטרון, ואז לא מתפתח זקיק ולא מתפתח הריון. אני חוזר להליך הרגיל. אז היא יצאה ביצית, והביצית יצאה לחצוצרות, לפלופיאן טיובס, והיא מתקדמת לה לאיטה בחצוצרות, ולמה היא מצפה? היא מצפה להפריה, מצפה לתא זרע שיבוא ויפרה אותה. ברוב החודשים, ברוב המקרים, לא בא תא זרע להפרות אותה. אם הוא בא, תכף נראה מה יקרה, אבל לא בא. לא בא, לא בא, לא בא. היא מחכה, כל הגוף מחכה, אבל אם היא לא מופרית, אז תוך כמה ימים, הגופיף הצהוב מפסיק לייצר אסטרדיול ופרוגסטרון, ואז מפסיקה, רירית הרחם מפסיקה להתפתח מצד שני, בגלל שאין פרוגסטרון, אז גם מה שיש כבר לא מחזיק כל כך טוב. ורירית הרחם, כל הכלי דם הקטנטנים האלה והרקמה שהתפתחה שם, קורסת. היא קורסת, היא נפרדת מדופן הרחם הפנימי, ומופרשת החוצה, וזה הווסת. אוקיי? אז אם הביצית לא מופרת, תוך כמה ימים, הגופיף הצהוב מפסיק לייצר את ההורמונים שלו, ואז יש וסת. בואו נראה מה קורה שם.
אז יש פה שאלה אם זה קשור לנשים שלא יכולות להיכנס להיריון. הסיבות לזה שלא נכנסים להיריון הן רבות מאוד מאוד מאוד, גם אצל גברים וגם אצל נשים. יכול להיות הפרעה הורמונלית, אחת מהן יכולה להיות, או כמה מהן תלוי, יכולות להיות בגלל הפרעה הורמונלית, אבל יש הרבה מאוד סיבות אחרות גם כן. וסת זה שהרירית נפרדת מהרחם, כן, שהרירית נפרדת מהרחם, צונחת ויוצאת החוצה. קרישת יתר אצל נשים שלא יכולות לקחת אמצעי מניעה, כמו גלולות שהחומר הפעיל שם הוא פרוגסטרון. יש איזה סיפור ואני לא זוכר את התשובה בעל פה. אוקיי. אז בואו תסתכלו על ההורמון, איזה הורמון, איזה שלב במחזור הווסת, ואיך נראית רירית הרחם. אז אנחנו מתחילים מזה שרירית הרחם היא מאוד צנועה, מופרש FSH, FSH גורם להתפתחות של הזקיקים, הזקיקים מתחילים להפריש אסטרוג'ן, כשהם מפרישים אסטרוג'ן, מתחילה רירית הרחם להתפתח, ואז בשלב מסוים יש הפרשה חדה מאוד של לוטינייזינג הורמון, האסטרוג'ן גורם ללוטינייזינג הורמון להיות מופרש, יש הפרשה חדה, ואז יש ביוץ. פה התפתח הזקיק ובתוכו הביצית, ועכשיו פוף, הביצית יוצאת מתוך הזקיק, ומה שנשאר זה הזקיק ללא הביצית, שזה הגופיף הצהוב. הגופיף הצהוב מפריש אסטרוג'ן ופרוג'סטרון, הנה יש לנו פה פרוג'סטרון ואסטרוג'ן, תראו, רירית הרחם מאוד גדולה, מאוד מפותחת, אבל באיזשהו שלב שאין הפריה, הגופיף הצהוב מתנוון, פרוג'סטרון ואסטרוג'ן יורדים, ורירית הרחם קורסת, מתפרקת ומופרשת החוצה. טוב, עכשיו אנחנו הולכים לעשות משהו עוד יותר מסובך, ולראות אם אני אצליח להראות סרטון. כעיקרון, זה מבטיח לי, רגע, זה מבטיח לי שאתם רואים את המסך. אתם רואים את המסך? יופי, רואים את המסך. תכף נראה, אני אשאל אתכם אם אתם גם שומעים, אבל... It is important to understand how the reproductive system... אז אני שומע שאתם שומעים, הגברתי ככל שאני יכול. הנה... הנה, זהו. System functions in רגע, נחזיר אחורה. To understand the various ways that medical science can assist reproduction, it is important to understand how the reproductive system functions in both sexes, because the cause of infertility often lies equally with both men and women. The main players in the female reproductive cycle are the pituitary gland, the ovaries, and the uterus. Their activities are closely coordinated. Each month, one or other ovary releases a single egg, an event known as ovulation. It is brought about by a series of complex interactions between the pituitary gland, the ovaries, and the uterus. The pituitary gland is itself under the control of this small area of the brain known as the hypothalamus. A new menstrual cycle begins when the nerve cells of this center secrete a hormone called gonadotropin-releasing hormone, GnRH, into the network of blood vessels which surrounds the pituitary gland. Stimulated by pulses of gonadotropin-releasing hormone, cells in the pituitary gland secrete another hormone, follicle-stimulating hormone, or FSH. FSH travels in the bloodstream, reaching the ovaries.
There it stimulates the formation and growth of an ovarian follicle in one or other ovary. The follicle consists of an egg, a number of surrounding cells which secrete estrogen hormones, and fluid. FSH helps the egg to mature and prepares it for release. As the follicle matures, the hypothalamus increases secretion of GnRH. This in turn stimulates the pituitary to secrete a second hormone which acts on the ovary. This is luteinizing hormone, or LH. Toward the middle of the cycle, there is a sudden peak in the blood level of LH. This acts as the trigger for ovulation. Within minutes of its release, the egg is guided by suction through the fringed opening of the outer end of the fallopian tube, starting it on a journey which will take 5 or 6 days as it passes down the tube and finally reaches the cavity of the uterus. Meanwhile, after the follicle ruptures, it is converted into this yellowish body known as the corpus luteum. Cells of the corpus luteum secrete the hormone progesterone, which brings about important changes in the lining of the uterus, preparing it for possible pregnancy. In fact, the lining of the uterus, known as the endometrium, undergoes changes in response to hormone levels during the cycle. In the first half of the cycle, known as the follicular phase, the developing follicle secretes increasing amounts of estrogen hormone, which encourages regeneration of the endometrium. After ovulation, there are important changes in the endometrium aimed at making it suitable to receive a fertilized egg. These changes are brought about by a secretion of progesterone from the corpus luteum. The secretion of progesterone is maintained for several days, but if the egg is not fertilized in that time, the corpus luteum withers, and falling levels of progesterone and estrogen trigger the shedding of the uterine lining as the menstrual flow. The cycle then starts again. But if the egg is fertilized, no menstruation occurs as the corpus luteum continues to function, secreting progesterone during the first 3 months of the pregnancy. Thereafter, numerous changes occur to support. Okay. אנחנו חוזרים לכאן, ולכאן, ולכאן. זהו. אוקיי. עכשיו, כל זה היה מחזוריות פשוטה, ובאמת מאוד ביולוגי. התהליך הזה הוא מאוד טכני. השאלה, אם יש לנו בהכרה הורמונלית, לא רק על עצם העניין של מתי להיכנס להיריון, מתי לא נכנסים להיריון, אלא האם יש לנו בקרה הורמונלית או בקרה מוחית מאיזשהו סוג על ההתנהגות המינית. התנהגות מינית זה דבר הרבה יותר מורכב מאשר הם נכנסים או לא נכנסים אצל להיריון. עכשיו, ברוב מוחלט של החיות, וגם אצל רוב היונקים, הסיפור הזה של חיי מין הוא הרבה פחות מתוסבך מאשר אצל האדם, בגלל ששם באמת יש בקרה הורמונלית על מה שעושים ומה שלא עושים ואיך מתנהגים, ופחות סיפור אנושי של אבולוציה חברתית. אצלנו הסיפור של מיניות מאוד מוכתב על ידי אבולוציה חברתית, מה נכון, מה לא נכון, איך עושים, מה עושים וכו'. אצל רוב החיות ואצל רוב היונקים אין את הסיפור הזה. עכשיו, ההורמונים... אז אני עוזב רגע את בני אדם בצד, ואני מתייחס לשאר עולם החי, כדי שנבין איזה מנגנונים יכולים לפעול בבעלי חיים, להפעיל התנהגות מינית. אז יש כמה וכמה הורמונים חשובים בבקרה של התנהגות מינית. אצל זכרים זה יותר טסטוסטרון, אוקסיטוצין ופרולקטין, ואצל נקבות זה בעיקר אסטרוגן ופרוגסטרון, כמו שדיברנו קודם בהקשרים אחרים. ההתנהגות המינית אצל חלק גדול מאוד מבעלי החיים היא מאוד קבועה, היא מאוד ריטואליסטית. יש שם סדר מסוים של התנהגויות, קודים מסוימים שמביאים זכר ונקבה להזדווג.
כל אחד, זה עושה ככה, הוא עושה ככה, היא עושה ככה, הוא עושה ככה, היא עושה ככה, ובסופו של עניין מגיעים להזדווגות, וזה חוזר על עצמו עם מעט מאוד וריאציות בתוך זוג, מעבר לזוג, בכל המין, המין species. הם עושים את אותו דבר, פחות או יותר את אותם דברים. ההפעלה או ההתחלה של הפעילויות האלה, של התהליכים האלה, תלויה בזה שהנקבה מיוחמת, שהנקבה באסטרוס, כי אמרתי שאצל חלק גדול מאוד מהיונקים, לא רק היונקים האמת, אבל נתייחס ליונקים כי זה הכי קל לנו, אז אצל חלק גדול מהיונקים יש, אין מחזור וסת כמו אצל נשים, אלא יש מחזור אסטרוס, יש תקופה מסוימת בשנה, או תקופות בשנה שהנקבות הן מיוחמות, וכשהן מיוחמות, הן מודיעות על זה. הדרך הסטנדרטית שנקבות מודיעות על זה שהן מיוחמות, זאת אומרת, מוכנות להיכנס להיריון מבחינה ביולוגית, זה ריח. אוקיי? אז הדרך הסטנדרטית ביותר, זה לא תמיד ככה, אבל אצל חלק גדול מאוד מהיונקים, וגם חלק לא קטן מהחרקים, זה ריח. היא מודיעה שהיא עכשיו מוכנה להזדווג, כי עכשיו היא יכולה להיכנס להיריון, על ידי זה שהיא מפרישה איזשהו פרומון ספציפי, פרומון חומר ריח ביולוגי, אוקיי? אז היא מפרישה חומרים מיוחדים, שהמשמעות שלהם, של הריח שלהם, זה אני עכשיו מסוגלת להיכנס להיריון, היות שכך אני מוכנה להזדווג. הזכר מריח את הריח הזה, ומיד יש לנו ליד הבית, כשהכלבה שלנו מיוחמת, מיד יש לנו מקהלה של זכרים בחוץ, שלא זזה מהדלת, ומחכה שעוד מעלתה תצא החוצה, כדי שאפשר יהיה באמת להזדווג. זו תגובה לריח, אוקיי? הם מגיבים לריח. אבל לא רק ריח, יש גם התנהגויות מיניות אצל הנקבה, שמופיעות בזמן האסטרוס. הן עושות דברים מסוימים, לעתים באופן ספונטני, ולעתים בתגובה לזכר שמגיע. ההפעלה של ההתנהגויות האלה, ההפעלה של הפרשת הפרומונים, ושל ההתנהגויות המיניות, הם תלויים באסטרוגן ופרוגסטרון, שצריכים להופיע, קודם אסטרוגן, אחר כך פרוגסטרון, והן מופיעות בזמן הזה של הייחום. אוקיי? אז ההורמונים, הזמן של הייחום נקבע על ידי המקום של הביצית, ועל ידי שוב התפתחות של זקיקים, זה לא נעשה כמו אצל בן אדם, נעשה בצורה קצת אחרת, אבל עדיין מופרש משם האסטרוגן ופרוגסטרון, והאסטרוגן והפרוגסטרון אצל החתולה שלכם, או אצל הפילה בטבע, גורמים להופעה של הפרומונים ולשינוי התנהגותי. האסטרוגן והפרוגסטרון גם במקביל פועלים, כמו אצל בני האדם, לגרום לביוץ ולגרום להתפתחות של רירית הרחם שתואמת קבלה של הריון. רגע. ההפעלה של הנקבה, מה שאמרתי, זאת אומרת, שהיא מתחילה להתנהג בהתנהגות מסוימת, בהתנהגות מינית. אז הנה דוגמה להתנהגות מינית, התנהגות רצפטיבית, התנהגות שאומרת, אני מוכנה עכשיו להזדווג, חוץ מהריח, זה משהו שהוא נפוץ לא רק בחולדות, אבל זה חולדות, אפשר לראות את זה בצורה די ברורה, בנוכחות, בזמן היחום, בנוכחות של זכר, חולדה עושה לורדוזיס. לורדוזיס זה הפוזה הזאת. אתם רואים? חזה, בית חזה הוא למטה, והאגן מורם למעלה, וזה אומר לזכר, הנה אני מוכנה להזדווג. אם אנחנו מתייחסים לחולדות, ההתנהגות המינית שלהם היא, יש להם שלבים די ברורים, ודי מהירים של התנהגות מינית, של הזדווגות. אז אם שמים זכר בכלוב שיש בו נקבה
בשלב של האסטרוס, בשלב שבו היא מוכנה להזדווק, אוקיי? אז נקבה מיוחמת לצורך העניין ביום של האסטרוס, ואנחנו מכניסים זכר בריא פנימה. מה שאנחנו, ועומדים בצד ומסתכלים, אנחנו נראה שלב שבו הם מתרחרחים התרחרחויות הדדיות, הם רוצים לראות מי זה מי, והוא מריח גם שהיא באסטרוס, הוא מריח שהיא מוכנה לזיווג, כי היא מפרישה את הפרומונים הרלוונטיים. הנקבה לעומת זאת מסבירה לו את המצב שלה בצורה מאוד ברורה, כי היא עושה לורדוזיס, לורדוזיס זה מה שלפני רגע הראינו, את הפוזה הזאת, ואז הזכר עולה עליה מאחורה, מאונטינג, הוא מחדיר את הפין, והוא עושה את התנועות הקצובות שקשורות בהתנהגות מינית בכל היונקים כנראה, ותוך זמן קצר מאוד הוא עושה הזרמה, איג'גולציה, זאת אומרת, מפריש את הזרע ואת נוזל הזרע לתוך הווגינה של החולדה, של הנקבה. אז שוב, הם מתרחרחים, הנקבה עושה לורדוזיס, הזכר עולה מאחור, מחדיר את הפין, עושה את התנועות הקצובות, עושה איג'גולציה, 1, 2, 3, ויורד ממנה. זה סיפור מאוד מאוד מהיר. אין שם, אין פורפליי ואין שום דבר. 1, 2, 3, עושים את מה שצריך. ואז הם נפרדים, אבל אם אנחנו משאירים אותם באותו כלוב, מה שאנחנו רואים שהם נפרדים, כל אחד הולך לצד אחר ונרגע קצת, מוריד דופק, מתלקק וזה, ואחרי כמה דקות הם חוזרים לסיבוב שני. אותו דבר. הכל מאוד מאוד זריז, סיבוב שני. ושוב הולכים לצדדים, וכך הם חוזרים על זה כמה וכמה פעמים, עד סדר גודל של 7 פעמים. זאת אומרת, מצד אחד, איך אני אגיד את זה במילים עדינות, התהליך הזה אצלם הוא מאוד זריז, מצד שני הם עושים הרבה פעמים. אבל אחרי, נניח, 7 פעמים, הם... כל אחד הולך לפינה אחרת וזהו, הם כאילו לא מעניינים אחד את השני יותר. עכשיו, יש פה משהו מאוד מעניין, כי אם תחשבו על זה, סדר גודל של 7 פעמים, זה סיפור די מעייף. במיוחד שזה בא ברצפים, כאילו, בטווח די קצר. אז כשהם הולכים הצידה, אנחנו יכולים כאילו להניח, זהו, הוא גמור, אין לו כוח יותר, הוא לא יקום יותר יומיים. אהה, ולא כך המצב. כי אותו זכר שעכשיו הזדווג 7 פעמים, ונראה לנו רצוץ ותשוש, ויושב שם בפינה ואין לו כוח לזוז, מוציאים את הנקבה, ושמים נקבה חדשה באסטרוס. אוקיי? זאת אומרת, הוצאנו את הנקבה שאיתה הוא הזדווג 7 פעמים עכשיו, ושמו נקבה אחרת שגם היא ביחום, באסטרוס, ואנחנו מסתכלים, ואחת, שתיים, שלוש, ואופ, הוא מתחיל מההתחלה ומוכן עוד פעם לעשות 7 פעמים. ולזה קוראים אפקט קוליג'. אפקט קוליג' זה אומר שברגע שמכניסים נקבה חדשה, הזכר מוכן להתחיל את ההזדווגויות מיד מחדש. יש לזה ערך אבולוציוני די ברור. זה שהוא הפסיק אחרי 7 פעמים, שוב, אני אומר 7, אבל זה לא תמיד 7, זה בערך. אבל זה שהוא הפסיק אחרי נקבה מספר 1 אחרי 7 פעמים, מבחינה אבולוציונית זה די ברור. הוא הפרה אותה כבר. או שהיא תיכנס להיריון, או שהוא לא תיכנס להיריון. אם הוא ימשיך, זה לא ישנה שום דבר. אבל אם מוציאים אותה ושמים נקבה חדשה, ואנחנו צריכים לזכור שהמטרה של האורגניזם זה להתרבות, גם החולדה, כן? המטרה של האורגניזם מבחינה אבולוציונית זה להתרבות כמה שיותר, עכשיו שמנו לו נקבה חדשה, ומיד הוא מוכן לקפוץ למשימה. התופעה הזאת היא לא קיימת בכל היצורים, אבל אפקט קוליג' קיים בצורה ברורה בכל ה... חיות שבהן זכר באופן כללי מזדווג עם יותר מנקבה אחת. אוקיי, אז אם יש לנו זכרים שמסתובבים ומחפשים את הנקבות, והם יזדווגו עם כמה שיותר נקבות שאפשר, אז
אם אנחנו עושים את הניסוי הזה, אנחנו נראה את אפקט קוליג' שהזכר הוא לא מתעייף, אלא הוא מיד מוכן לחזור לפעילות עם נקבה חדשה. כן, אז יש פה כל מיני הערות נחמדות בצ'אט. לא, אין. בואו תראו מה יש. נו, למה הוא לא זה? נגיב. זהו, ראיתם את הקצב? מתרחרחים. היא עושה לורדוזיס, הוא עולה, זהו, סיים את הסיבוב. הולכים לצדדים, מתלקלקים אחד עם השני, כל אחד עם עצמו. עכשיו סלואו מושן. זה סלואו מושן עכשיו, כן? טוב, רגע, תשמעו, עם הצ'אט, תעשו טובה, תשתמשו בזה רק בשביל לשאול שאלות, כי עכשיו אני צריך לעבור ולראות אם בתוך כל ההתבדחויות הנחמדות, יש גם איזושהי שאלה. טוב, אז בואו ככה. לא, אין מערכת יחסים שם אחרי הפעילות המינית. זה לא חיה עם זוגיות. חולדות. אדון חולד מסיים את, אין מילה כזאת חולד, אדון חולדה מסיים את הזה בטבע והולך לדרכו, וגברת חולדה תגדל את הגורים עד שהם יהיו בגיל מסוים, ואז היא תעזוב אותם, זאת אומרת, הם ילכו וזהו. נו, בסדר, אבל כן, המוזיקה באמת משהו. אני כבר לא יודע למה השאלה הזאת שייכת. טוב, נמשיך אחר כך. יש בעלי חיים, כן, יש בעלי חיים שחיים בזוגיות. והנה דוגמה. עכשיו, הדוגמה הזאת היא לא למבחן, אבל אני לא יכול לספר עליה, כי היא מדהימה. דורבנים זה מחרסמים. זאת אומרת, דורבן זה חולדה מאוד מאוד גדולה עם קוצים. זה שייך לאותה משפחה, למשפחת המחרסמים. אבל לדורבנים יש התנהגויות מיניות ממש מעניינות. קודם כל, הדורבנים הם מונוגמים, לא מוחלטים, אבל הם די מונוגמים. מונוגמים זה אומר, יש זכר ויש נקבה והם זוג, והם נשארים זוג להרבה זמן. הרבה זמן ברמה של שנים. עכשיו, הם חיה לילית, והם אוכלים שורשים וכל מיני כאלה דברים, והם טריטוריאליים, יש להם אזור שהוא האזור שלהם. אז זוג דורבנים כזה ישן ביום, מתעורר בלילה, ומתחילים לרוץ יחד ולחפש אוכל. הדורבנה יש לה מחזור וסת כמו לנשים, בממוצע 28 יום, שמתוכם יש את החמישה, שבעה ימים שהיא פוריה. אבל
בדומה לנשים באופן תיאורטי לפחות, הנקבה רצפטיבית כל הזמן. רצפטיבית זה אומר שבלי קשר למקום שבו היא נמצאת במחזור הווסת, בלי קשר לזה אם היא יכולה להיכנס להיריון או לא, הגברת הדורבנה מוכנה לקיים יחסי מין תמיד. לא עם כולם, כן? עם הבן זוג שלה. אבל היא מוכנה לקיים יחסי מין. הקטע המעניין הוא, וזה מעניין מאוד מבחינה אבולוציונית וביולוגית, כי זו טקטיקה מאוד ייחודית, הדורבנים מזדווגים כל לילה, והם מזדווגים כל לילה מספר פעמים, 5, 6, 7, 4, 8, ככה, וההזדווגויות בדרך כלל, מי שיוזמת אותן זה הנקבה. עכשיו תחשבו, החיות האלה רצות בלילה, רצות חפש אוכל, קילומטרים הן רצות, ואחת לאיק זמן גברת דורבנה נותנת לזכר דורבן הודעה שהגיע הזמן ומזדווגים, ואם הוא לא עושה מה שהיא רוצה, אז היא די קופה את זה עליו במכות. מה טוב בזה? אז אפשר להציע לפחות שאחד הדברים המעניינים זה שאם היא עושה את זה, היא מעלה את הסיכוי שהיחסים יישארו מונוגמיים. היא משאירה אותו איתה, היא כופה עליו להישאר איתה, כי סליחה, אם הוא איתה כל פעם, גם רצים כל הלילה וגם מזדווגים 5, 6, 7 פעמים כל לילה, אין לו יותר מדי כוח ללכת למקומות אחרים. אני אומר את זה כאילו בצורה פשוטה, אבל האמת שזה הניסיון להסביר מבחינה אבולוציונית את הטקטיקה הזאת. אני בטוח שהדורבנים לא חושבים על זה, כי הם סך הכל מחרסמים די פשוטים עם קוצים יפים, אבל הם מזדווגים כל לילה מספר פעמים, והנקבה היא היוזמת. עשו לפני שנים ארוכות, בשנות ה-80, עשו כמה ניסויים מעבדתיים עם זה, רצו לראות מה יקרה אם שמים נקבה עם שני זכרים, זכר עם שתי נקבות. אז כששמו נקבה עם שני זכרים, היא בחרה. היא בחרה מי הזכר שלה, והשני עזבה אותו בשקט. כששמו שתי נקבות עם זכר אחד במכלאה, הן כמעט תרגו אותו, כי כל אחת רצתה את שירותה ולאה, וזה היה לו מאוד קשה, והיו צריכים לחלץ אותו, לחלץ את הזכר. כן, tough love, אין ספק. אצל הזכרים ברוב היונקים, ההתנהגות המינית תלויה בטסטוסטרון. גם אצל בני אדם, לפחות חלקית, שוב, אצלנו יש מנגנונים מאוד מורכבים אחרים, מאוד מסובכים, אבל גם אצל בני אדם, ההתנהגות המינית קשורה בהפרשת טסטוסטרון. אם מסרסים זכר, סירוס זה להוריד את האשכים, כן? לא את הפין, הפין לא רלוונטי. אם מסרסים זכר, מורידים את האשכים, בהדרגה תרד ההתנהגות המינית. אם מזריקים לזכר מסורס כזה טסטוסטרון, אפשר להחזיר את ההתנהגות המינית. זאת אומרת, אם אני לוקח אדון חולדה בוגר ומסרס אותו, לאט לאט תרד ההתנהגות המינית שלו. הוא לא יגיב לגירויים של הפרומונים או של הלורדוזיס של הנקבה, הוא לא יעשה כלום. אבל אם אני אזריק לו טסטוסטרון, הוא יחזור להתנהג כרגיל. כמובן, היות שאין לו אשכים, אז הוא לא יוכל להפרות, אבל הוא יעשה את ההתנהגויות. אני מניח שאתם שמעתם את הביטוי סריסים. סריסים היו פעם דבר די מקובל בעולם. זה אנשים שבתור ילדים סרסו אותם, גברים שבתור ילדים סרסו אותם, כדי שיוכלו, בדרך כלל זה היה כדי שיוכלו לשרת בהרמונות של כל מיני מלכים, נסיכים וכיוצא באלה שהחזיקו הרבה נשים ולא היו מוכנים שיהיה אף גבר באזור, ולכן הם
לקחו סריסים שיעבדו אצלם. היה עוד, הייתה עוד סיבה שסרסו ילדים, וזה לשמור שלא ישתנה להם הכל. היו מקהלות מפורסמות כאלה בימי הביניים, ואפילו אחרי ימי הביניים, של ילדים שהיה להם קולות מאוד מאוד יפים בתור ילדים, והם שרו באיזה מקהלה של הכנסייה, ואז כדי שהקול שלהם לא ישתנה, סרסו אותם. הגיוני, נכון? מה יותר חשוב מקול יפה? זהו. עכשיו, אם מסרסים זכר בוגר, ההתנהגות המינית תרד בהדרגה, וטסטוסטרון יכול לתקן את זה. אם מסרסים בגיל צעיר, זה קצת שונה. אני חוזר רגע להתנהגויות מיניות של נקבות, אז אנחנו ראינו שבמהלך המחזור, לא משנה אם זה מחזור וסת או מחזור יחום, יש שינויים ברמות של אסטרוג'ן ופרוג'סטרון, ובשלב של היחום יש התנהגות מינית. אם אין יחום, אם הם לא בשלב של היחום, הנקבות לא מגיבות לזכרים בהתנהגות מינית. זאת אומרת, כמה שהזכר לא יהיה חתיך ונחמד ורגיש וספונטני ולא יודע מה כאילו זה, והכי חתיך בעולם, זה לא משנה. אם היא לא ביחום, זה לא מעניין אותה. אוקיי? ביחום מעניין אותה כל זכר. שוב, היא תבחר אם יש לה כמה אופציות, וזה סיפור מסובך איך לבחור, אבל הן מפלרטטות עם כל זכר. מה זה מפלרטטות? מרחרחות, מסתובבות מסביב, מנפנפות אוזניים, מנפנפות זנב, תלוי איזה, על איזה מין, על איזה ספישיס אנחנו מדברים, אבל הם יראו התנהגות מינית מאוד מאוד ברורה, וכמו שאמרתי, יפרישו פרומונים. אם אנחנו מעקרים חולדה, אם אנחנו מוציאים לחולדה את השחלות, לא רק חולדה, אלא הרבה מאוד חיות, מוציאים לה את השחלות, אם מוציאים לה את השחלות, לא יופרש אסטרוג'ן ופרוג'סטרון, ואז לא תהיה התנהגות מינית. היא תהיה אדישה להתנהגות מינית באופן כללי, אבל אם אנחנו ניתן לה את ההורמונים הנכונים, ובקצב הנכון, במינונים הנכונים, אנחנו יכולים להשרות את ההתנהגות המינית. זאת אומרת, אנחנו יכולים לקחת חולדה, שהיא בעצם עקרה, כי אין לה שחלות, אבל אם אנחנו נזריק לה אסטרוג'ן ופרוג'סטרון, היא תעשה את ההתנהגויות המיניות, כמו שחולדה רגילה עושה באסטרוס. עם משחקי הורמונים כאלה, אפשר גם לשנות את ההתנהגות המינית, לפחות אצל מחרסמים, מזכרית לנקבית או מנקבית לזכרית. למשל, אז אמרתי שאם אנחנו נסרס, דיברנו קודם על סירוס של זכרים בוגרים, אבל אם אנחנו מסרסים זכרים בשלב מוקדם, אז הם לא מראים אף פעם התנהגות מינית, וגם יותר קשה להפעיל את ההתנהגות המינית. עדיין, אם אנחנו לוקחים חיות כאלה שסורסו בשלב מוקדם, סורסו בתור ילדים לפני שהיה להם ניסיון מיני, לפני שהיה להם התבגרות מינית, אז אם ניתן להם מספיק טסטוסטרון, בסופו של עניין הם יתחילו להראות התנהגויות מיניות זכריות. למשל, המאונטינג, העלייה מאחורה על הנקבה. אבל אותם זכרים, אם הם סורסו בגיל צעיר, אם אני אתן להם אסטרדיול ואסטרוגן ופרוגסטרון, הם יראו התנהגויות מיניות נקביות, כמו לורדוזיס למעשה. זאת אומרת, אם הם מסורסים בגיל צעיר מספיק, אז לפי ההורמונים אני יכול להביא אותם להתנהג התנהגויות של זכר או התנהגויות של נקבה. אם אני לוקח נקבה בגיל צעיר ומתחיל לתת לה טסטוסטרון, כשהיא תתבגר היא תראה התנהגות מינית זכרית ולא נקבית, אוקיי? זאת אומרת, נקבה כזאת שהתחלתי לתת לה טסטוסטרון בגיל צעיר, היא מתבגרת, היא תעשה מאונטינג ולא תעשה לורדוזיס. עכשיו, זה לא רק ההשפעה הישירה של ההורמונים האלה על עברי המין, אלא בעצם כשאנחנו נותנים, כשאנחנו מסרסים או מעקרים בגיל מוקדם ומתחילים לתת את ההורמונים בגיל מוקדם, ההורמונים האלה משפיעים על ההתארגנות של המוח,
יסלחו לי הרבה אנשים שטוענים שהסיפור של מוח נקבי ומוח זכרי הוא סיפור מוגזם, אז נכון, אוקיי, בהתייחסות להרבה מאוד דברים זה באמת סיפור מוגזם, אני לא אכנס לזה, אבל בהתייחסות להתנהגות מינית, כשאנחנו מביאים את זה לקיצוניות הזאת של סירוס ומתן הורמונים בגיל צעיר, אז ההורמונים האלה משפיעים על ההתארגנות של המוח מבחינת ההתנהגויות המיניות. עכשיו, אמרתי מהרגע, לפני שאני ממשיך, מה יש לי בצ'אט? כן, ההתנהגויות הן זה מדובר על חיות שסורסו או הוקרו, כן. רגע, עם ההתנהגות ההומוסקסואלית, שנייה. אנחנו נגיע להעדפה מינית בהמשך ההרצאה. אוקיי, אני אמרתי שהחיות בשלבים שונים מפרישות פרומונים, ולריח יש חשיבות מאוד מאוד רבה אצל הרבה מאוד בעלי חיים, הרבה יותר מאשר אצלנו. ונתחיל מזה שאנחנו כידוע מריחים דרך האף. מה זאת אומרת אנחנו מריחים? יש לנו באף רצפטורים שרגישים לסוגי ריח שונים, ואנחנו מריחים, מולקולות של ריח נכנסות פנימה, והן מפעילות את הרצפטורים, ואז במערכת עובר דרך האולפקטורי בלבס וכו', עובר לאזורים שונים של המוח, וככה אנחנו מושפעים, השפעה מסוימת, מריח. לחלק גדול מבעלי החיים יש אף, ויש עוד איבר הרחה, נפרד. האיבר הרחה זה נקרא איבר יעקובסון או הוומרונזל אורגן, האיבר הוומרונזלי, וזה איבר הרחה שנמצא בחך העליון בתוך הפה. אוקיי, יש לנו פה, יש חך עליון, בחך העליון לחולדה או לכלב או לחתול יש סדק, והסדק הזה יש בתוכו רצפטורים של ריח. כשאנחנו הולכים לטייל עם הכלב שלנו, לא יודע לכמה מכם יש כלב, היה כלב, יהיה כלב, חברים של כלב, לא משנה. כשהולכים לטייל עם כלב, הכלב נעצר כל רגע, אלא אם הוא מעולף לא לעשות את זה, מתקרב לאיזה עמוד בפינה, ולא רק שהוא מרחרח אותו, אלא בדרך כלל הוא גם מלקק אותו ומכניס את הלשון פנימה. ואנחנו כבני אדם אומרים, הוא תואם את זה, לא, הוא לא תואם, הוא מריח. הוא לוקח מולקולות של ריח של הכלב הקודם שהשתין על העמוד הזה, הוא נוגע בעמוד עם הלשון, תופס מולקולות של ריח, מכניס אותם תוך הפה ומצמיד אותם לחך העליון לאיבר הוומרונזלי. זאת אומרת, נתחיל מזה שנבין שלחלק גדול מהחיות, העולם של הריח הוא הרבה יותר עשיר, יש להם ערך, יש להם שני איברי ריח ולא רק איבר אחד. לא רק שיש להם שני עברי ריח, רגע, לא רק שיש להם שני עברי ריח, אלא גם יש להם הרבה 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 יותר רצפטורים לריח. לכלב מצוי יש בערך פי 5,000 רצפטורים לריח מאשר לבני אדם. זאת אומרת, אי אפשר לתרגם את זה בדיוק ליכולת, אבל עדיין זה נותן לנו פרופורציות כמה הם מריחים יותר טוב. מה שאצלנו ריח, בשביל הכלב זה רקע למיליון ריחות אחרים. זאת אומרת, אנחנו מריחים ורק רואים את הקיר הלבן, ועל הקיר הלבן הזה הכלב שלנו רואה 1,000 תמונות שאנחנו בכלל לא רואים אותן. בסדר? אני מתרגם את זה כאילו מריח לראייה. עכשיו תזכרו שכלב זה כולה זאב מנוון, זאת אומרת, בהשוואה לחיות בר, אז הכלב שלנו גם כן די עלוב. אז עולם שלם של ריח שאנחנו לא יכולים להתחבר אליו בכלל, לא מבינים אותו, אנחנו מריחים ריחות קיצוניים. עולם שלם של ריח קיים אצל בעלי חיים, ובין השאר יש לזה משמעות מאוד גדולה גם בעולם של התנהגות מינית. אז בחלק גדול מבעלי החיים, מהיונקים בטח,
האסטרוג'ן והפרוג'סטרון אצל הנקבה בייחום גורמים להפרשה של פרומונים, והפרומונים האלה הופכים אותה להיות אטרקטיבית לזכר. הם מריחים את זה ממרחק, שוב, מי שיש לו כלבים יבקים, מכיר את הסיפור הזה, הם מריחים את זה מאוד ממרחק, והחיות הבר מריחות את זה מאוד יותר רחוק, והזכרים מתחילים לחפש את הנקבה. בחיות מסוימות יש גם ממש שינוי בצורה של הנקבה בהשפעת ההורמונים, אתם את זה בטח מכירים מביקורים בגן חיות, אצל חלק מהקופים, האזור הגניטלי של הנקבות בזמן האסטרוס נעשה מאוד אדום ומאוד נפוח. וזה נחשב סקסי. אם הנקבה לא בייחום, לא מפרישה פרומונים, ואצל הקופים או כאלה לא, אין לה את השינויים האלה בצורה, היא לא מעניינת את הזכרים. הם לא, ברובם לא חושבים קדימה, של אולי אני אהיה נחמד עכשיו, ואז כשהיא תהיה בייחום, אז היא תתייחס אליי, לא, לא, לא. אם היא לא מיוחמת, היא לא מעניינת. אם זה חיה להקתית, אז היא מעניינת, כמו כל אחד וכל אחת אחרים בלהקה, אבל היא לא מעניינת מבחינה מינית. צריך גם את השינוי ההתנהגותי, גם את השינוי של הריח, ובחיות שיש שינוי צורה, גם את השינוי של הצורה. עכשיו יש כמה תופעות מאוד מעניינות שקשורות לאיך הפרומונים משפיעים על ההתנהגות בהקשר של מין ורבייה. יש כמה אפקטים כאלה שאתם תראו, הם גם מוזכרים בספר, ואני כבר יכול להגיד לכם שבדרך כלל אנחנו על אחד מהם זה או אחר שואלים גם בבחינות. אז אפקט אחד שהוא מאוד ידוע בחיות מסוימות, הדוגמאות הכי בולטות זה בעכברות ובחולדות, אם לוקחים ומשכנים קבוצת עכברות יחד, רק עכברות, אין שם אף זכר, אין שם ריח של זכר, יש האטה של מחזור הווסת, ואפילו הפסקה של מחזור הווסת. לזה קוראים לי-בוט אפקט. רואים? לי-בוט אפקט. אז לי-בוט אפקט זה כשיש רק נקבות ואין שם זכרים, והנקבות יחד, יש האטה של מחזור הווסת, ואפילו הפסקה של מחזור הווסת. אז אם המחזור הווסת הרגיל בעכברות זה 4 ימים, זה יכול להפוך להיות 5 ו-6 ו-7 ו-8, ופתאום אין להם וסת בכלל, שזה הגיוני, למה לבזבז את כל האנרגיה הזאת אם אין זכרים? תופעה אחרת שקיימת אצל מחרסמים, זה שאם משקנים נקבות יחד שוב, אבל להבדיל מקודם, שמים להם פרומון של זכר. איך אפשר לשים פרומון של זכר? הדרך הכי פשוטה זה לקחת שתן של זכר ולשים להם קצת בכלוב. אוקיי? אז קודם היה בלי זכר ובלי פרומונים של זכר, עכשיו אנחנו מדברים על מצב שבו עדיין נקבות יחד, אבל שמים להם פרומון משתן של זכר, וזה צריך להיות זכר בוגר שמפריש טסטוסטרון, אחרת שתן שלו אין בו את הפרומונים הנכונים. ומה שאנחנו רואים אצל הנקבות האלה זה לא שמתקצר הווסת ולא שמפסיק הווסת, אלא שהוא מסתנכרן. זאת אומרת, הימים שבהן הנקבות האלה הן באסטרוס, בפרו-אסטרוס, כל השלבים של הווסת נעשים אחידים. כולן מתחילות ומסיימות את המחזור הווסת באותו יום. אגב, זה לא פשוט אצל עכברות ואצל חולדות לדעת באיזה יום הן במחזור הווסת, כי להבדיל מנשים, אין להם וסת החוצה, הן לא מפרישות שום דבר, אלא הן סופגות את זה. ולכן אנחנו לא יודעים מתי יש להם וסת, אלא אנחנו צריכים להסתכל על רירית הרחם, או לפחות על הרירית של הנרתיק, וזה סיפור מורכב, צריך לקחת עם אפליקטור לחטט שם ולהסתכל איזה תאים יש, אבל אפשר לדעת, זה רק הרבה עבודה. בכל אופן, יש סינכרון של מחזורי הווסת אצל נקבות שמשוכנות יחד, כשיש איזשהו שיש פרומון זכרי.
ולזה קוראים וויטן אפקט. עכשיו, לפני שישאלו אותי פה כל מיני, כי אני יודע שתשאלו, כל אחת תיזכר איך בטירונות, או באיזשהו קורס, טירונות של בנות זה הרבה פעמים לא מספיק ארוך, אבל באיזשהו קורס בצבא, כשהיא גרה רק עם בנות באותו חדר, והיו שם בשני החדרים, לא יודע, 25 בנות, ולאט לאט כולן התחילו לקבל וסת באותו זמן, וזה דבר שהוא סימן שאלה אם זה נכון או לא נכון. אנחנו לא, אין קלאסי וויטן אפקט אצל נשים, למרות שיש עדויות אנקדוטליות של אכן סינכרון של הווסת אצל נשים שגרות יחד לאורך זמן מספיק. אוקיי, אפקט, אני אענה על השאלות אחר כך. אפקט חשוב מאוד נוסף, ושוב, קל להבין את זה מבחינה אבולוציונית, זה זה ונדרברג אפקט, שזה אפקט שאומר שבנוכחות זכרים בריאים בגיל שמפריש טסטוסטרון, עכברות מתבגרות מהר יותר. זה הגיוני, כי המטרה היא להתרבות. אז אם המטרה היא להתרבות, אז אם יש באזור זכרים, אז כדאי לנקבה להיות בוגרת ומסוגלת להתרבות יותר מהר. אז זה ונדרברג אפקט, והתופעה המעניינת האחרונה פה, יש עוד כמה, אבל הסלייד הזה, התופעה המעניינת האחרונה זה ברוס אפקט. ברוס אפקט זה משהו מדהים. אם אנחנו לוקחים נקבה, והיא מזדווגת עם זכר X, ונכנסת להיריון. הריון של חולדה, אגב, זה 21 יום. אז יש לנו את הנקבה שנכנסה להיריון מזכר X. ואז פתאום יום אחרי זה או יומיים אחרי זה מופיע זכר Y לאזור, יכולה הנקבה לעשות הפלה באופן טבעי. מה זה יכולה? אם פתאום מסתובב שם זכר אחר, תהיה לנקבה הפלה, ומיד היא תיכנס לאסטרוס מחדש כדי שהזכר החדש יוכל להפרות אותה. זה דבר מאוד מעניין, כי בעצם זה אומר שאיפשהו בתהליך האבולוציוני, זה שהזכר הקודם נעלם, אומר שהוא פחות חזק או פחות מוצלח מהזכר החדש שהופיע. ואז חבל לבזבז 21 יום של הריון, ועוד 21 יום של הנקה וטיפול בגורים עד שהם עוזבים, ורק אז להיות פנויים ולהיכנס להיריון מהזכר החדש שאולי כבר לא נמצא. ולכן, אם זה בימים הראשונים של ההיריון, עכברות יכולות לספוג הריון, זה הפלה טבעית. הן סופגות את ההיריון חזרה ומוכנות מיד לזכר החדש. קוראים לזה ברוס אפקט. יש תופעה יותר מורכבת, שקיימת גם כן אצל גם עכברים, אבל גם קיימת אצל הרבה מאוד חיות אחרות, של אינפנטיסייד, של רצח גורים, אם אפשר לראות את זה אצל הריות נניח, זה ידוע, שאם זכר חדש משתלט על הלהקה, ויש גורים מאוד מאוד צעירים, הוא יהרוג אותם. הוא יהרוג אותם כי הוא לא רוצה שגברת לביאה תשקיע בגורים שהם לא שלו. הוא מעדיף שהיא תפסיק להעניק, ואז יותר מהר היא תחזור להיות במחזור של ייחום ושל ביוץ, כדי שהוא יכניס אותה כמה שיותר מהר להיריון. הוא לא רוצה שמה שהיא תטפל בגורים שלו שלו, וזה קיים גם אצל עכברים, וגם אצל עריות, וגם אצל עוד לא מעט חיות אחרות. אוקיי, רגע, בואו נראה מה יש בצ'אט. הורמונלי, הומוסקסואליות, הומוסקסואליות אחר כך, ואוקיי, לא יכול להיות אצלנו. ההפלה תתרחש עוד לפני שהיא מזדווגת. היא הסתובב שם זכר חדש, היא תחליט שאוקיי, הקודם כבר לא רלוונטי,
ואז היא תעשה הפלה, היא לא יכולה להזדווג, היא לא באסטרוס, עד שהיא לא עושה את ההפלה הזאת, היא לא באסטרוס, היא קודם מפילה, ואז היא נכנסת מחדש לאסטרוס ומזדווגת. אוקיי, בואו תסתכלו רגע על הטבלה הזאת. Mean lengths of estrous cycle in female mice housed different densities and exposed to various stimuli. אז יש לנו פה חיה אחת בכלוב, נקבה אחת בכלוב, ארבע נקבות בכלוב ושמונה נקבות בכלוב. אוקיי? מה אמרנו אם אנחנו, מה זה ליבוט אפקט? אם אנחנו מחזיקים נקבות, ככל מספר נקבות יחד, ואין שם זכר, אז אם אין שם זכר, לאט לאט המחזור שלהם יתארך. ואכן, אם זה, מה שנותנים להם להריח זה רק מים, אין שם זכר, אתם רואים שככל שיש יותר נקבות יחד, מחזור הווסת מתארך. אם זה אחת, אז זה 4.7 ימים, 4 פר קייג' 5.2 ימים, 8 פר קייג' 8.2 ימים, וזה סיגניפיקנטי וסיגניפיקנטי. אבל אם שמים שם שתן של זכרים בריאים, intact males, זכרים בריאים שמפרישים טסטוסטרון, אז זה מקצר את מחזור הווסת, זה מקצר אצל נקבה אחת, מ-4.7 ל-3.9, זה מקצר כשזה 4 נקבות בכלוב, מ-5.2 ל-4, וזה מקצר גם כשזה 8 נקבות בכלוב, מ-8.2 ל-4.6. טוב, אצל בני אדם, הריח פחות חשוב. הריח פחות חשוב, קודם כל, אין לנו ג'קובסון אורגן, אין לנו את האיבר הוומרון נזלי, אנחנו מריחים פחות, אין לנו כל כך הרבה רצפטורים לריח, החלק שמוקדש במוח לריח הוא יחסית קטן, יחסית לחלק גדול מהחיות האלה, אבל זה לא שאנחנו לא מריחים בכלל. אז יש כמה תופעות מעניינות שקורות, שמושפעות על ידי ריח גם אצל בני אדם. למשל, בנוכחות של גברים, גם אצל נשים יש קיצור של מחזור הווסת. איך עושים את זה? אז טוב, יש תנאים שבהם אין גברים, אפשר לעשות את זה גם בניסוי, ואז אפשר חלק לחשוף, לא צריך את הגבר, מספיק חולצות טריקו משומשות של גברים שהם רצו איתם, לא יודע, השתמשו בהם בחדר כושר, לתת לנשים להריח את זה, ואפשר לראות שזה גורם לקיצור של מחזור הווסת. אותם חולצות טריקו יכולות גם להשפיע על מצב הרוח. אני לא צוחק אגב, זאת אומרת, חלק גדול מהניסויים האלה עושים את זה על ידי שנותנים לגברים חולצות טריקו לבנות, אחידות, חדשות, ולוקחים את הגברים לחדר כושר, או שולחים אותם לרוץ בחוץ או משהו, גורמים להם להזיע הרבה, ואז לוקחים את החולצות האלה, וזה חולצות שמכילות זיעה של גברים, שיש בהם, בזיעה יש ריח של טסטוסטרון, תרכובות אנדרוגניות. לוקחים חולצות כאלה של, עם ריח טסטוסטרוני, וכשנותנים לנשים להריח אותן, זה גורם להם לשיפור של במצב הרוח, לנשים. לעומת זאת, אם נותנים לגברים להריח אותם, זה גורם להרעה במצב הרוח. זה תופעה, שוב, זו תופעה מאוד מעניינת, מבחינה אבולוציונית, ולפני שאתם שואלים אותי, אני לא זוכר אם עשו ניסוי כזה עם אנשים עם העדפה מינית הומוסקסואלית, או נשים או גברים, לא זוכר, לא יודע. אבל בהטרוסקסואלים, אם נותנים חולצות כאלה עם ריח גברי, אם נותנים את זה לנשים, זה גורם להם לשיפור במצב הרוח, ואם נותנים את זה לגברים, זה גורם להם להרעה במצב הרוח. עוד דבר שאנחנו יכולים לראות לגבי ריח, ושוב, תרגילי חולצת הטריקו הזאת, זה שאנשים מזהים את הריח של עצמם. זאת אומרת, אם אני אקח עכשיו, באמת, 20 חולצות טריקו כאלה ו-20 אנשים, ואני אערבב את כל החולצות, ואני אגיד לכל אחד להוציא את למצוא את החולצה של עצמו,
אז יש סיכוי לא רע בכלל שכל אחד ימצא את החולצה של עצמו, ונשים גם יכולות לזהות את הריח של בן הזוג שלהם, אם זה בן זוג קבוע לאורך זמן. אני יכול לקחת נשים מזוגות, והם יזהו את חולצת הטריקו של בן הזוג שלהם. שוב, מה זה יזהו? זה לא שכולם יזהו, אבל יהיה אחוז די גדול שיזהו. אין עדויות חזקות שמציעות שבני אדם, אצל בני אדם ריח מפעיל התנהגות מינית. וסליחה, אני לא מתכוון כרגע לזה שרוב האנשים נדחים מהאנשים שהם מסריחים. לא על זה אני מדבר. אם מישהו ממש מסריח ולא התקלח חודשיים וכיוצא בזה, אז זה לא בדיוק מושך אף אחד, אבל זה לא משהו ספציפי. אין איזה שהם פרומונים ספציפיים שאפשר להגיד שבאופן מובהק וחזק הם משפיעים על המיניות. אוקיי, רגע. אתם ממשיכים לכתוב הערות סתם, כי זה נחמד, אבל עכשיו זה לוקח לי יותר זמן. לוקח לי יותר זמן לראות אם יש שם שאלות. טוב, נו, בסדר. נתחשב בפורמט המוזר של ההרצאה ותמשיכו, לא חשוב. אוקיי. עכשיו, כפי שאמרנו, אצל חולדות החיים מאוד מאוד פשוטים, כי חולדה באסטרוס יכולה לקיים יחסי מין, רוצה להזדווג, יכולה להזדווג, חולדה לא באסטרוס, לא יכולה להזדווג, לא רוצה להזדווג, זכר מגיב לריח, ההתנהגות של החולדה משתנה, והכל טוב ויפה. אצל בני אדם אין תקופת אסטרוס, נשים הן רצפטיביות כל הזמן, אוקיי? נשים יכולות לקיים יחסי מין בכל שלב של מחזור הווסת, אין קשר לביוץ, והן רוצות או לא רוצות, זאת אומרת, אם הן רוצות או לא רוצות לקיים יחסי מין, כל הזמן זה לא קשור למחזוריות, או לפחות באופן כללי זה לא קשור למחזוריות של הווסת. אבל יש שאלות מעניינות על האם יש תקופות במחזור שבהן נשים בכל אופן יותר מעוניינות לקיים יחסי מין, להזדווג. אז זה נורא מסובך לחקור את זה, כי יש המון פקטורים, ויש מודעות, ויש סוציאליזציה, אבל בכל אופן אפשר לנסות ולחקור את זה, ויש כמה עדויות שמציעות שבזמן הביוץ, כשיש הרבה אסטרוגן, נשים יותר מעוניינות בפעילות מינית. יש עוד עדויות שאומרות שאם יש מינון מסוים של טסטוסטרון או של הורמונים אנדרוגנים אחרים, במקביל לרמה גבוהה של אסטרוגן, אז זה עוד יותר מעלה את העוררות המינית. צריך לזכור שגם אצל נשים יש אסטרוגן, אוקיי? גם אצל נשים יש גם אצל נשים יש טסטוסטרון, גם אצל גברים יש אסטרוגן וגם אצל נשים יש טסטוסטרון. אז כנראה שבמהלך הביוץ נשים כן יותר מעוניינות, אם אנחנו מנקים את כל הפקטורים של מודעות ושל סוציאליזציה וכולי וכולי, עדיין יכול להיות שנשאר שם משהו. בזמן הביוץ זה הזמן שהאישה היא פוריה, ואז יש לה יותר עניין בפעילות מינית. עוד דבר מעניין זה המחקר הזה, ויש עוד כמה דומים לו, שמציע שגברים ונשים שיש להם רגישות גבוהה יותר לריח, יותר נהנים ממין. אוקיי? מי שמריח יותר טוב, זה כאילו שני דברים שלא קשורים, מי שמריח יותר טוב, יש לו הנאה לא עולה, הנאה גדולה יותר ממין. זה אחד מהגרפים, יש שם מאמר, מלא גרפים של כל מיני דברים, יש להם מדד של רגישות לריח, odor sensitivity, לא קשור למיניות, הם עושים את זה, הם בודקים את זה על המון המון ריחות שלא קשורים דווקא למין, ואנשים שונים יש להם רגישות שונה לריח, ואז הם השתמשו במקביל
הרבה מאוד מדדים להנאה מינית, סיפוק מיני, מה שאתם רק רוצים, זה בנשים, ופה אתם רואים מתאם בין odor sensitivity ובין התדירות של אורגזמות אצל נשים. זה, לא לקחתי, חבל, לא לקחתי את המספרים של הסטטיסטיקה, אבל אתם יכולים לראות שיש פה קורלציה לא רעה בכלל. כמובן שיש הרבה מאוד פקטורים נוספים, אבל בכל אופן, מי שמריחה יותר טוב, יש סיכוי שיש לה יותר אורגזמות. מה לעשות? כן, אז לגבי הזיהוי של ריח של נשים וגברים, גם גברים, כמו שאמרתי, קודם כל גברים יכולים להריח את עצמם. השאלה במחקר ההוא שאני ציטטתי שם, אצל גברים לא מצאו יכולת לזהות את בנות הזוג. שוב, זה לא, ייתכן שיש גם מחקרים אחרים, וזה לא מכסה את כל הקבוצות ואת כל הזה, אבל במחקר הספציפי שציטטתי בסלייד הקודם, נשים זיהו את הבני זוג שלהם, וגברים לא זיהו את בנות הזוג שלהם. יכול להיות לזה הרבה מאוד סיבות. עכשיו, פה אני הולך עוד צעד קדימה, ולהראות לכם תופעה מאוד מעניינת. מיניות אצל בני אדם קשורה לפוליטיקה. התנהגות מינית אצל בני אדם קשורה לפוליטיקה, אנחנו יודעים את זה. בישראל יש הרבה מאוד צרות אחרות, אבל גם פה נניח זכויות להטב כן או לא, זה חלק מתוך העולם הפוליטי, נטיות מיניות וזה, בארצות הברית זה עוד יותר בולט, ובדרך כלל אפשר, יש סקאלה של אנשים שהם יותר שמרנים, פחות שמרנים, בהתייחסות שלהם למיניות. וזה מחקר מאוד מעניין על ריח, שהראה שככל שהאנשים, שאם אנחנו חושפים אנשים לריח מגעיל, הם נעשים יותר שמרנים מבחינה מינית. תסתכלו. השאלה ש, כאילו נתנו לאנשים סטייטמנט, אמרו להם אמירה, If a close friend of, or family member were gay, I would support the right to have a same-sex marriage. אוקיי, זו שאלה פוליטית לגמרי, נכון? אם חבר או מישהו מהמשפחה היו הומוסקסואלים, אני הייתי תומך בזכות שלהם לנישואים חד-מיניים. זו אמירה פוליטית, לא ביולוגית, לא משהו. לקחו קבוצות גדולות של אנשים שעם כל הרנדומיזציה וכולי, ונתנו להם לחלק להריח משהו ניטרלי ולחלק להריח משהו מסריח. אם תסתכלו פה נניח על strongly agree, אני מסכים עם האמירה הזאת, אני אתמוך בניסויים חד מיניים, אז יש לנו 75% מהאנשים שהריחו משהו ניטרלי הסכימו, אבל רק 40% מהאנשים שהריחו משהו מסריח הסכימו. אם תסתכלו על strongly disagree, אני ממש מתנגד לתת זכויות לנישואים חד מיניים, אז תראו שיש לנו, לא יודע, 30% מאלה שהעריכו ריח מסריח, ואפס מאלה שלא העריכו כלום. והמסקנה, אנחנו יכולים להשפיע בכנסת על החלטות בתחומים מסוימים, אם אנחנו נזרים לשם ריחות מגעילים, או אולי זה הולך גם ל... ריחות שמנטרלים ריחות מגעילים. טוב, אולי. אני עושה הפסקה עכשיו, לכם זה לא משנה, אבל אני עדיין דיברתי כל הזמן, אז אני צריך הפסקה. אני עושה 10 דקות הפסקה, ואני חוזר בעוד 10 דקות. בסדר? בסדר, כאילו יש לכם ברירה.
טוב, נמשיך. ניתן לכם עוד דקה להתארגן ליד המחשב, או הטלפון, או הטאבלט, או אלוהים יודע מה אתם משתמשים. טוב, רגע, למה הוא לא נעלם לי עכשיו? אוקיי. אני חוזר למה שדיברתי קודם, שאמרתי שאצל העכברות יכול להיות סינכרוניזציה של מחזור הווסת בזמן שיש חשיפה לפרומון, ואמרתי שזה הוצע גם שיש את זה אצל נשים שמתגוררות יחד, אבל שוב, יש עבודות שמראות שזה נכון, ויש עבודות שמראות שלא. העבודה שהתחילה את כל הסיפור זה מ-1971, ויש פה מדד של סינכרוניזציה, ככל שזה יותר נמוך זה יותר מסונכרן, ושם הראו שזה נכון, אבל עבודות מתקדמות יותר בשנים יותר מאוחרות, לא כל כך הצליחו לשחזר את זה. טוב, עכשיו, בו ישנה עוד שאלה. אצל חיות, כמו שאמרנו, אז חיה שהיא באסטרוס, נקבה שהיא באסטרוס, מושכת יותר מאשר נקבה שהיא לא באסטרוס, זאת אומרת, לא באסטרוס, לא מושכת בכלל, לא מעניינת. ניסו לראות האם זה קיים גם לגבי נשים, וצילמו נשים בשלבים שונים של המחזור, והציגו את התמונות האלה לגברים ולנשים, ושאלו אותם איזה תמונה יותר מושכת, נניח זאת או זאת, זאת או זאת, והרבה תמונות כאלה עשו, והתוצאות מעניינות, כי זה מראה שיש בכל אופן איזושהי העדפה, נשים שהן ברגע, בשלב הפורה של המחזור, בשלב הביוץ, הן יותר אטרקטיביות מאשר שאינן בשלב הביוץ, אבל זה בולט יותר אצל נשים מאשר אצל גברים. זאת אומרת, נשים מעדיפות
נשים מבייצות יותר מאשר גברים מעדיפים נשים מבייצות. זאת אומרת, גם הגברים יש העדפה קלה, אבל אצל האנשים העדפה היא עוד יותר משמעותית, נשים מבייצות מאשר לא מבייצות, רק לפי תמונות. אין לי מושג איזה, מה פה זה בזמן הביוץ ולא בזמן הביוץ. עשו את התרגיל עם חולצות טריקו, זאת אומרת, לא לפי צורה, אלא לפי ריח. האם נשים בשלבים שונים של המחזור מריחות אחרת, והאם יש לזה משמעות מבחינת העדפה של הריח על ידי גברים. ופה גם ראו שיש העדפה מסוימת לנשים בזמן הביוץ, הנה זה הימים במחזור הווסת, זה הימים של הביוץ, ואפשר לראות שיש איזושהי, בממוצע יש איזושהי העדפה לריח של נשים שהן בזמן הביוץ, על הריח שהוא לא בזמן הביוץ. תשמעו, זה מחקרים שמאוד קשה לעשות אותם, כי תזכרו שזה דבר שצריך להתחיל עם, אנחנו משתמשים בהרבה מאוד ריחות מלאכותיים, אז צריך איכשהו קודם כל לנטרל את כל הריחות המלאכותיים, לעשות מקלחת מאוד טובה עם מים בלי סבון, כדי שיהיה רק ריחות טבעיים, ואז ללכת ולהזיע בחולצת ריקו, ויש העדפה מסוימת. אבל האפקט הזה הוא אפקט מאוד מאוד צנוע, להבדיל ממה שקורה אצל הרבה מאוד בעלי חיים. הריח אצלנו פחות משמעותי. יש עבודה אחת מעניינת שכן תומכת בעניין הזה של איזה שהם ריחות, או שזה שילוב של ריחות ונראות, שבזוגות יש העדפה ליוזמה ליחסי מין בזמן הביוץ, אבל זה בא מהנשים ולא מהגברים. זאת אומרת, אתם יכולים לראות אצל גברים, היוזמה לקיום יחסי מין נשארת אחידה בכל השלבים של הווסת, אבל אצל נשים יש תקופות בווסת, זמן הביוץ, שיש הרבה יותר יוזמה לקיום יחסי מין, ואז אחרי הביוץ, בזמן של הווסת, ועוד אחרי זה יש ירידה ביוזמה, ואחר כך עלייה עוד פעם, אבל זה אצל נשים. וזה לא קשור לי אם הן רוצות להיכנס להיריון או לא, וכמובן זה אצל נשים שלא משתמשות בכדורים למניעת היריון, כי אז ההורמונים הם לפי הכדורים ולא לפי המחזוריות הטבעית. אמרתי 10 דקות ולא 20. טוב, אצל גברים, בלי טסטוסטרון, ייצור הזרע יורד, ייצור הזרע, ובהדרגה גם יורד העניין במין. צריך לזכור, זה שני דברים שהם לא חייבים להיות קשורים אחד בשני, כן? ייצור זרע זה ייצור זרע, ועניין במין זה עניין במין. יש גברים שיש להם פגמים בייצור הזרע, לא קשורים לטסטוסטרון, ואז אין להם שום ירידה בעניין במין. יש להם עניין במין, כמו לכל גבר אחר. אבל אם אין טסטוסטרון, אם יורדת רמת טסטוסטרון, אז גם ייצור הזרע נפגע קודם כל, ובהדרגה, היכולת המינית והעניין במין גם כן יורדים. אז יש לזה כל מיני וריאציות. אם מסרסים לפני גיל ההתבגרות, לא יהיה יכולת מינית ולא יהיה עניין במין. מה זאת אומרת לא תהיה יכולת מינית? אין זקפה. לא יכול לקיים יחסי מין, לפחות לא בהיבט הסטנדרטי של יחסי מין, כי אין זקפה, אבל גם אין עניין. וזה הסריסים הקלאסיים שהזכרתי קודם, שהיו מסרסים ילדים כדי שיוכלו אחר כך לעבוד בהרמונות של לעבוד עם אנשים של כל מיני מלאכים, נסיכים ואצילים מכל מיני סוגים, ויהיה ודאות שהם לא יעשו שם דברים שאסור היה לעשות.
סירוס בגיל מבוגר יותר, זה כבר שאלה של באיזה גיל ומה ההיסטוריה של אותו הגבר. ככל שהיה יותר ניסיון מיני, ככה הדעיכה של היכולת המינית והעניין המיני הם הדרגתיים יותר, הם איטיים יותר. זרע לא יהיה, זאת אומרת, מאותו רגע שמסרסים, אין זרע. השאלה פה היא שאלה של עניין במין ויכולת מינית, וככל שמסרסים, זאת אומרת שמסרסים בגיל מבוגר, אז זה תלוי בניסיון בעבר. ככל שהיה יותר ניסיון, זה לוקח לזה יותר זמן להיעלם. יש בכל מקרה איזשהו קשר בין טסטוסטרון ובין עניין מיני. ככל שיש הפרשת טסטוסטרון תקינה וברמה מספקת, אז יש גם עניין במין וגם יכולת מינית. אבל כשיש אבל העניין המיני וה יכולת המינית משפיעים גם על זה שיהיה הפרשה מוגברת יותר של טסטוסטרון. זאת אומרת, מי שיש לו מספיק טסטוסטרון, יש לו יותר עניין מיני ויותר התנהגות מינית, וככל שיש לך יותר התנהגות מינית, ככה גם יופרש טסטוסטרון. זה מדובר על מצבים בריאים לאורך חלקים גדולים של החיים. ניתן לסרס גברים באופן כימי. אנחנו דיברנו עד עכשיו על סירוס שמורידים את האשכים, אבל אפשר לסרס גם באופן כימי על ידי חומרים שהם אנטגוניסטים לטסטוסטרון. ויש כמה חומרים האלה, יש חומר שנקרא ציפוטרון, שהוא אנטגוניסט ישיר ברצפטורים, לטסטוסטרון כמו לכל דבר, יש רצפטורים, כן? יש אנטגוניסטים עקיפים, אחד מהם מאוד מאוד ידוע, זה דפו-פרוברה, שהוא דומה לפרוגסטרון, ופרוגסטרון מעכב הפרשת לוטנייזינג הורמון, ובלי הפרשה של לוטנייזינג הורמון לא יהיה הפרשה של טסטוסטרון. בקיצור, הוא פועל באופן עקיף. למה החומרים האלה חשובים לנו? בעיקר האמת דפו-פרוברה משתמשים בזה. אני מניח שלפחות חלקכם מכירים את הדיונים ארוכי השנים על לסרס אנסים. מכירים? מכירים. אז יש טענה כזאת שאנסים, או לפחות אנסים כרוניים, אנשים שזה אצלם התנהגות חוזרת, צריך לסרס אותם. מה אנחנו עושים עם אנסים? אנחנו שמים אותם בכלא, נכון? אבל אחרי שהם בכלא הם משתחררים. אז ישנה שאלה האם הם לא יחזרו להיות אנסים. אז טוענים, אם מישהו אנס ואולי יותר מפעם אחת, אז כדאי לסרס אותו. זאת סירוס ממשי, כירורגי, בעולם המודרני שלנו זה לא יעלה על הדעת. אבל סירוס כימי, אנשים חושבים על זה כן ולא. אלא מה? כנראה שזה לא רלוונטי לאנסים. וזו בגלל דיונים ארוכים שלא קשורים לפיזיולוגית, על זה שאונס הוא בכלל לא התנהגות מינית, אלא התנהגות של שליטה ושל אגרסיביות ושל אלימות, ואז זה בכלל לא משנה אם, סליחה, יעמוד לו או לא יעמוד לו, כי גם אם הוא לא יעמוד לו, הוא ימצא דרכים אחרות להביע את ההתנהגות של השליטה ושל האגרסיה. איפה כן זה יכול לעזור? בהפרעות אחרות כמו פדופיליה, למשל. פדופיליה, אהבת ילדים, זאת אומרת, הדחף המיני או הרצון המיני, ממומש או לא ממומש, להתנהג התנהגות מינית עם ילדים, עם ילדים לפני גיל ההתבגרות. זה משהו שחברתית היום לא מקובל, אנחנו מסתכלים על זה היום כעל הפרעה, לא תמיד הסתכלו על זה כעל הפרעה, בעולם של, בתרבות היוונית, בתרבות הרומית העתיקה, פדופיליה היה דבר מאוד מאוד נפוץ, ואז לא הסתכלו על זה כעל הפרעה, זה היה דבר נורמלי. היום אנחנו מסתכלים על זה כעל הפרעה, ואנחנו מסתכלים על זה כעל פשע. אז היבט אחד הוא היבט של הפשע, כן או לא, ופה בן אדם יכול להיות אגב פדופיל ולא להיות פושע, זאת אומרת מישהו שיש לו משיכה מינית לילדים, אבל הוא לא ממש אותה.
הוא אף פעם לא עושה עם זה כלום, הוא חולם על להיות עם ילדים, אבל זה נשאר בגדר חלום, ולכן הוא לא עושה שום פשע, והכל טוב. לא טוב כי הוא מסכן, אבל הכל טוב. מי שמממש את זה, אז הוא פושע והולך לכלא ואוי אבוי. עכשיו מה? אם זו הפרעה, וזו הפרעה, פדופיליה זו הפרעה, הפרעה במובן שגם אם הוא יענש, הדחף יש שם, זה לא שיעלם לו הדחף. השאלה אם הוא יצליח לשלוט בו או לא. ואז עולה הטענה שאולי אפשר לעזור לאנשים כאלה, על ידי זה שמורידים להם את הדחף המיני באופן כללי, מורידים את הדחף המיני באופן כללי, אז כמובן גם הדחף הפדופילי יורד. ויש טיפולים בדפו-פרוורה לאנשים עם נטיות פדופיליות, לא מעט פעמים אותם אנשים בעצמם מבקשים את זה, כי יש להם דיסוננס קשה בין הדחף ובין הידיעה וההבנה שהדחף הזה הוא לא נכון. אז הם מבקשים בעצמם, חלק מבקשים בעצמם, חלק קופים עליהם בצו משפט, וכל פעם זה משתנה, אם מותר לעשות את זה, אסור לעשות את זה, תלוי באיזה מדינה, תלוי באיזה מקום, אבל להפרעות כמו פדופיליה זה יכול לעזור, לאונס זה לא כל כך יכול לעזור. אצל גברים בריאים, גם כן רמת הטסטוסטרון, משפיעה על התנהגויות מיניות ועל עניין במין, ובאופן טבעי, בממוצע לאורך השנים, רמות הטסטוסטרון אצל גברים יורדות לאורך הגיל, עם העלייה בגיל, אתם יכולים לראות, זה עבודה ממחקר אחד, לא משנה, שזה גילאים של עד 40, בין 20 ל-40, זה בין 41 ל-50, בין 51 ל-60 וכולי וכולי, זה מעל 70. עדיין יכול להיות גם עניין במין וגם יכולת מינית, גם אצל גברים בגיל 70 ובגיל 80 ובכל גיל, אבל הדחף הוא ברמה פחותה מאשר בגילאים צעירים יותר, כמו שיש את הבדיחה הידועה של פרופסור צחי בן ציון, אני לא יודע אם שמעתם את שמו, הוא סקסולוג, הוא פסיכיאטר וסקסולוג, שיש לו כל מיני הרצאות כאלה על מיניות, אז הוא אומר שכשאתה בן 20, אז יכול לעמוד לך בוואקום, כשאתה בגיל יותר מבוגר, אז כבר צריך רמה אחרת של גירוי, כדי שיהיה לך גם את העניין וגם את היכולת. זה כבר לא מספיק רק לחשוב על האפשרות שאולי יהיה מין כדי שאתה תהיה כולך להוט, אלא צריך קצת יותר מזה. כי יש ירידה של טסטוסטרון לאור ככל שמתבגרים. טוב, עכשיו אני קצת נוגע בתחום שהוא חלקו ביולוגי לא ברור, חלקו חברתי מאוד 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 מורכב, ואני צריך תמיד לעשות את זה מאוד בזהירות, כי תמיד יש בזה גם פוליטיקה, ואני... טוב, אבל אני לא ממש זהיר, אתם יודעים, אני אומר את מה שאני חושב. ומה שאני חושב בנוי על הדברים שאני יודע. אז יש צדדים פסיכולוגיים, חברתיים, משפטיים, לעניין של נטייה מינית, בזה אני לא מתעסק. אבל אני קצת רוצה להציע דברים שקשורים לביולוגיה. אז נתחיל מזה שהייתה מחשבה שאולי גברים הומוסקסואליים הם, סליחה, במרכאות כפולות ומכופלות, כאילו פחות גברים מבחינה הורמונלית. זאת אומרת, האם ייתכן שגברים הומוסקסואליים יש להם פחות טסטוסטרון ויותר פרוג'סטרון יחסית לגברים הטרוסקסואליים. ולא, אין שום הבדלים, גם אם אנחנו לוקחים את הקבוצות הכי קיצוניות, מה שנקרא הומוסקסואלים מוחלטים והטרוסקסואלים מוחלטים, כי לא כולה, יש אחוז לא קטן באוכלוסייה שזה לא מוחלט, יש להם העדפה הטרוסקסואלית או העדפה הומוסקסואלית, אבל הם יכולים גם להיות גם להחליף. אצל חלק קטן מהאנשים הלסביות, שזה תת קבוצה שיש לה הגדרות ואני לא מכיר אפילו את פרטי הפרטים, יש
רמה גבוהה יותר של טסטוסטרון מאשר אצל נשים הטרוסקסואליות, אבל לא ברמה של גברים. זאת אומרת, אצל נשים, אצל חלק, אצל תת קבוצה מהנשים ההומוסקסואליות, הנשים הלסביות, יש באמת קצת יותר טסטוסטרון, הן כאילו קצת יותר גבריות. אבל זה לא, ההורמונים לא יכולים להסביר את הנטייה המינית. ואם יש הבדלים ביולוגיים שקשורים לנטייה מינית, אני נוטה לחשוב שיש, זה קשור הרבה יותר להבדלים עדינים במוח ולא ברמות של הורמונים. אז למשל, יש לא מעט עבודות שמראות שיש הבדלים קטנים, אבל קונסיסטנטיים, שחוזרים על עצמם במחקרים שונים, בסימטריה של המוח בין מעדיפי נשים ומעדיפי גברים. מי זה מעדיפי נשים? מעדיפי נשים זה או גברים הטרוסקסואלים או נשים לסביות. מעדיפי גברים זה או נשים הטרוסקסואליות או גברים הומוסקסואלים. ואז ההבדלים שנמצאים זה לא בין הנשים ובין הגברים, אלא בין מעדיפי נשים ומעדיפי גברים. אז במעדיפי נשים, גברים הטרוסקסואלים ונשים לסביות, יש המיספרה ימנית קצת יותר גדולה יחסית למעדיפי גברים. ומעדיפי גברים, המוח הוא קצת יותר סימטרי. אוקיי? אז יש הבדלים קטנים, זה הבדלים מאוד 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 קטנים, אבל הם משתחזרים בניסויים שנעשו לאורך הזמן. בעבודות בבעלי חיים הראו כי חשיפה להורמונים בעוברות יכולה להשפיע על המוח, על אזורים מסוימים במוח, ועל הנטייה המינית. למשל, הזכרתי בשבוע שעבר בהקשר של הפרות והיריון של פרה עם זכר ועם נקבה בהיריון, אז יכול להיות אפקט של מסקוליניזציה לטסטוסטרון בעוברות. זאת אומרת, אם בעוברות יש חשיפה לרמות גבוהות מדי של טסטוסטרון, אז יש הזדחרות, זאת אומרת, הנקבות שיוולדו יהיו קצת יותר זכריות. אבל זה עבודות בבעלי חיים, לא ברור מה קורה אצל בני אדם. טוב, כמובן שבעניין של נטייה מינית יש המון המון השפעה סביבתית וחברתית וכולי. עבודות בתחום הזה, אחד מהראשונים שחקרו את התחום הזה במוח, זה סיימון לוואי בקנדה ואחר כך בארצות הברית, זה כבר לפני הרבה שנים, והוא הראה הבדלים בגרעינים, בניוקלאי של ההיפותלמוס, בין גברים הומוסקסואליים והטרוסקסואליים, בגרעין מסוים ובעוד גרעין, לא משנה. לא כל המחקרים שיחזרו, אבל כעיקרון מצאו הבדלים קטנים מאוד באזורים מסוימים של ההיפותלמוס, בין גברים הטרוסקסואליים והומוסקסואליים. כמובן שקיימת פה מיד השאלה, מה גורם למה? זאת אומרת, האם ההבדלים האלה קדמו לנטייה המינית, או שההתפתחות של הנטייה המינית גרמה לשינויים מסוימים במוח? וזו שאלה מאוד מסובכת. עכשיו, את סיימון לוואי, אני זוכר, שמעתי אותו מרצה, ואחר כך היה לנו באיזה סמינר איתו לפני הרבה מאוד שנים שהייתי בחול. הוא היה באמת מהראשונים, הוא חוקר מאוד ידוע, הוא התחיל בכלל מחקרים במוח של הבדלים בין נשים וגברים, ואז הוא התפתח לכיוון הזה של לחקור הבדלים בין הומוסקסואלים והטרוסקסואלים. והאיש הוא הומוסקסואל, אבל לא סתם שהוא הומוסקסואל, אלא מה שקוראים באנגלית פלמבוינט גיי. זה בן אדם שמעשרה מטר אתה רואה מההתנהגות שלו במכוון, אתה רואה בהתנהגות שלו שהוא הומוסקסואל. והוא היה גם מאוד מאוד פעיל בקהילה ההומוסקסואלית, ואנחנו מדברים פה על, לפני הרבה שנים כבר, כן? בתחילת שנות ה-90, הוא כבר בשנות ה-80, היה מאוד פעיל, והוא סיפר לנו שכשהוא התחיל להביא את הממצאים האלה על המוח, ועל הבדלים במוח, אז הוא הותקף מאוד קשה גם אנשים שהם מאוד שמרנים, וגם החברים שלו, הפעילים ההומוסקסואלים, כי המאוד שמרנים, הדבר האחרון שהם רוצים לשמוע זה
נטייה מינית היא דבר ביולוגי, כי אצלם נטייה מינית זה בא מתפיסה מוסרית שאומרת שהטרוסקסואלי הוא טוב, הומוסקסואלי הוא רע, ובזאת סגרנו את העניין, כי ככה אמר אלוהים, או ככה אנחנו מאמינים, או מה שלא יהיה. ואז אם אתה אומר להם, רגע, זה ביולוגיה, זה קצת מסבך אותם, כי אז אי אפשר להגיד לבן אדם שהוא לא מוסרי, כי יש לו איזשהו הבדל ביולוגי. מצד שני, הוא סיפר לנו שגם בקהילה ההומוסקסואלית לא כל כך אהבו את זה, בגלל שאנשים רוצים לחשוב שהם יכולים לבחור. זאת אומרת, כולנו רוצים לחשוב כל הזמן שאנחנו בוחרים את דרכנו, כולל אנחנו בוחרים עם מי אנחנו רוצים להיות, עם מי אנחנו רוצים לקיים יחסי מין. אבל אם זה עניין ביולוגי, אז בעצם איפה הבחירה פה? בקיצור, הוא אמר שהוא חטף מכל הכיוונים, אבל הממצאים זה ממצאים. שוב, היה לו והיה לו עוד כמה ממצאים כאלה, אבל זה לא דבר חזק, זה לא משהו שאפשר להגיד, הנה מישהו שיש לו את הגרעין הזה, שהוא קצת יותר גדול, יהיה הומוסקסואל או הטרוסקסואל או מה שזה לא יהיה. זה ברמה של הקבוצה, יש מעט הבדלים קטנים. הגרעינים האלה אחראים על הרבה מאוד דברים, זהו לגבי ביסקסואלים, אם אנחנו לא מצליחים לפתור את השאלה לגבי הקיצון, זאת אומרת, אמרתי קודם, אנחנו מסתכלים על, ברוב המחקרים האלה מסתכלים על מצבי הקיצון, על הומוסקסואלים מוחלטים והטרוסקסואלים מוחלטים, וגם שם לא מצליחים כל כך למצוא את ההבדלים. אז לגבי ביסקסואלים זה בכלל לך תדע. ושוב, אני מנסה להימנע מהדניונים הפסיכולוגיים, פילוסופיים, אמוניים, whatever, של הביולוגיה ושל הבחירה, אבל אחת הטענות שמועלות הרבה פעמים על ידי שמרנים מסוגים שונים, זה שזה לא טבעי. התנהגות הומוסקסואלית היא לא התנהגות טבעית. הטבע אומר לנו, זכר ונקבה, זכר ונקבה ברא אותם, ורק מזכר ונקבה יכול להיות פרו ורבו ומלאו את הארץ, וזה לא טבעי. אז אני לא יודע מה זה טבעי, אבל הומוסקסואליות קיימת בטבע לא רק אצל בני אדם, קיימת לא מעט אצל בעלי חיים, התנהגות הומוסקסואלית. דוגמה אחת מאוד מאוד ידועה, זה של זן של כבשים שיש שם הומוסקסואליות נפוצה, קוראים להם male oriented rams, זה זן של כבשים שבערך 10% מהזכרים הם הומוסקסואלים מוחלטים. וזה טבעי לגמרי, כן? זאת אומרת, אין שם איזו השפעה חברתית, אבל יש על זה הרבה מאוד דיונים ומחקרים למה זה חשוב, וגם היות שהם הומוסקסואלים, אז אפשר לנצל את ההזדמנות ולחקור את המוחות שלהם, לנסות להבין אם יש הבדלים ולא. שם הטענה היא אצל הכבשים האלה, בגלל שהם הומוסקסואלים מוחלטים, זאת אומרת, החלק הקטן הזה, ש10% בערך, הם לא יתרבו אחר כך, כי הם הומוסקסואלים מוחלטים, אז הטענה היא שכנראה זה באמת עניין של חשיפה להורמונים כעוברים. אבל יש חיות שאצלם יש... רגע... נו... שאצלם יש גם התנהגות הומוסקסואלית והטרוסקס, זאת אומרת, הם ביסקסואלים בעצם. יש חיות שהן חיות ביסקסואליות, הן מקיימות יחסי מין גם עם זכרים וגם עם נקבות, והנה יש לנו פה דוגמה. דוגמה ממלך החיות. זה שני זכרים, כן? This is just social bonding. They often take it in turns. They'll swap places. A lot of the time when people see that, they say, no, it's one male asserting his dominance over the other, but you'll see, you might just sit down, the other one will mount him afterwards.
which one's dominant. It's just all part of how they reinforce their bonds. You see, it's going to go, yeah, you see. So there you go. That's proof it's not a dominance thing, because now they're both mounted each other. אז כפי שאתם רואים, אפשר להסביר את זה בסושיאל בונדינג, או איך שרוצים, אבל אין ספק שזו התנהגות הומוסקסואלית, וגם מה שהם העירו שם, שזה חשוב אצל העריות, זה לא הפגנת דומיננטיות, כי הם מחליפים תפקידים, הם ורס, מה שנקרא. זה לא שאחד הוא תמיד לכאורה, בתפקיד הזכרי ואחד בתפקיד הנקבי, אלא הם מחליפים תפקידים. טוב, מוח. דיברנו על הורמונים, נדבר קצת על מוח. אז רגע, נו, אני לא מתרגל לזום הזה עדיין. תלך מפה, לך, לך. עלה לי משהו שכיסה לי חלק מהזה. אצל גברים, התגובות המיניות של הפין, גם זקפה וגם שפיכה, מבוקרות קודם כל על ידי מעגלים שדרתיים. זאת אומרת, צריך עצבוב מחוט השדרה כדי שיהיה זקפה וכדי שיהיה שפיכה. אם מקוטעים את חוט השדרה, כן? מישהו הייתה לו תאונה וחוט השדרה שלו נקטע, והוא בעצם משותק מהאגן ומטה, או מהחזה ומטה, או מה שזה לא יהיה, אז יהיה יותר מסובך ליצור שם זקפה ושפיכה, אבל זה אפשרי. זה אפשרי בגלל שאם המעגל משתמר, אם החלק התחתון של חוט השדרה השתמר, למרות שהוא מקוטע מהמוח העליון, עדיין גירוי של הפין יגרום למעגל דמוי רפלקס. זה לא לגמרי רפלקס, אבל זה מעגל דמוי רפלקס. אם יהיה גירוי ישיר של הפין, אז תהיה זקפה ותהיה שפיכה. אלא מה? אם יש קיטוע של חוט השדרה, הגבר לא ידע. זאת אומרת, הפין יפעל, אבל בלי מודעות של הגבר. אבל כמובן שזה לא נגמר, השליטה בפין לא נגמרת בחוט השדרה, אלא מעורב שם במצב בריא, מעורב שם גם המוח. איך אנחנו יודעים את זה? אנחנו יודעים את זה מזה שלגבר ולגברים יכולה להיות שליטה, זקפה, גם בלי גירוי פיזי. זאת אומרת, אפשר שתהיה זקפה גם אם לא מגרים את הפין. ואז הגירוי הוא לא שדרתי, אלא הגירוי בא מהמוח. ויש כמה אזורים במוח שיש להם משמעות בעניין הזה. האמת, התמונה הכללית היא הרבה יותר מורכבת ממה שאני הולך לדבר כאן, כי התמונה הכללית של גירוי מיני כמובן כוללת אזורים נרחבים מאוד של המוח, שקשורים גם להבנה וגם לראייה וגם להערכה וגם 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 וגם. אבל יש כמה אזורים שבאופן ישיר יש להם השפעה על הפעילות המינית אצל גברים, ואחד מהם זה המדיאל פרה-אופטיק אריה, האזור הפרה-אופטי המדיאלי, אזור אחר זה האמיגדלה, ב-MPA, במדיאל פרה-אופטיק אריה, יש אצל חולדות לפחות, גם אצל בני אדם, אצל חולדות זה עוד יותר בולט, יש גרעין, יש נוקלוס, שהגודל שלו אצל זכרים הוא בערך פי חמש מאשר אצל נקבות, ולכן קראו לו הסקשואלי דימורפיק נוקלוס, הגרעין השונה המיני, או לא יודע איך לתרגם את זה. אם פוגעים באזור הזה, או במדיאל פרה-אופטיק אריה כולו, או אפילו רק נקודתית בסקשואל דימורפיק נוקלוס, יש ירידה של התנהגות מינית זכרית בחולדות. זאת אומרת, יש לאזור הזה משמעות, בקרה, על ההתנהגות המינית אצל הזכרים. אם פוגעים באזורים האלה, לא תהיה התנהגות מינית. אז זה המדיאל פרה-אופטיק אריה,
אזור מאוד מאוד קטן, שיש לו משמעות גדולה מבחינת התנהגות מינית. זה העבודה בחולדות, בזכרים, על הנפח של הגרעין הזה, הסקשואל דימורפיק נוקלוס אוף דה פרופטיק אריה, ואם תראו, זה זכר תקין, בריא, זה זכר שעבר סירוס, זאת נקבה, וזאת נקבה שקיבלה טסטוסטרון. אוקיי? אז מדובר על גילאים צעירים. זכר שעבר סירוס בגיל צעיר, ונקבה שמקבלת טסטוסטרון בגיל צעיר. אתם יכולים לראות שנקבה רגילה, יש לה את הנפח הכי נמוך, וזכר בריא נורמלי, יש לו את הנפח הכי גבוה של הגרעין הזה. אצל נקבות, וכתבתי פה וזה מאוד חשוב לזכור, שרוב העבודות האלה נעשו בבעלי חיים, אבל אנחנו מקישים מבעלי חיים אצל האדם, אז האזורים שקשורים בפעילות מינית אצל נקבות בבירור, זה ה-Ventromedial Nucleus of the Hypothalamus, ה-VMH, וה-Periaqueductal Gray, ה-PAG, זה שני אזורים, וכשפוגעים באזורים האלה, כל אחד לחוד ושניהם יחד, מתבטלת ההתנהגות המינית הנקבית. הלורדוזיס נעלם, אם מגרים אותם, אם מגרים את האזורים האלה, מופיע לורדוזיס. מופיע לורדוזיס גם אם זה לא באסטרוס, זאת אומרת, אני יכול לעשות גירוי מוחי לאזור הזה, ואז החולדה תתחיל לעשות לורדוזיס, אפילו אם היא לא בשלב הנכון של המחזור. במצב רגיל, האזורים האלה מופעלים על ידי גירוי של אסטרוגן ופרוגסטרון, ויש שם רצפטורים של זה, זאת אומרת, מצב רגיל, האזורים האלה מופעלים על ידי ההורמונים, ואז בתורם הם מפעילים את ההתנהגויות המיניות. אני יכול לגרות אותם בלי ההורמונים, פשוט אם אני מכניס לשם איזה אלקטרודה ועושה גירוי, ואני אראה את ההתנהגות המינית בלי קשר להורמונים. והנה ה-VMH, ה-Ventromedial Nucleus, כן, ה-Ventromedial Nucleus פה. וזה ה-Periaqueductal Gray. אני חושב שדיברנו על ה-Periaqueductal Gray בעבר, בהקשר של רצפטורים אופיאטיים ושיכוך כאבים, אבל לאזורים במוח יש יותר מתפקיד אחד מטבע הדברים. טוב, אז דיברנו עכשיו קצת על נושא אחד שהוא נושא רגיש ובעייתי, לא בעייתי, אלא שיש לו הרבה היבטים חברתיים ואמוניים וכולי, אז הנה עוד קצת, בקרה הורמונלית על זוגיות. האם זוגיות זה דבר ביולוגי או שזה דבר חברתי, או כמה וכמה, כמה השפעה של כל מרכיב, וזו שאלה מאוד מעניינת גם כן. אז קודם כל נתחיל מזה שיש מעט מאוד מינים בטבע שהם מונוגמים. מונוגמים, זאת אומרת, זכר ונקבה שנשארים יחד, שנמצאים יחד ונשארים יחד מעבר לשלב של ההזדווגות או הזדווגות וקצת אחריה, אלא הם נשארים יחד לאורך זמן, אפילו לאורך שנים. אז יש כמה מינים בטבע שהם כאלה, וגם במינים האלה כנראה שהמונוגמיות היא לא לגמרי מוחלטת, גם שם יש בגידות, אבל יש כמה מודלים כאלה של באמת חיות שהן חיות בזוגיות. יש גם ציפורים, גם יונקים, אבל לא הרבה. הרוב לא. ההשוואה בין חיות מונוגמיות וחיות שאינן מונוגמיות, לימדה אותנו הרבה הרבה מאוד על מנגנונים גם בבני אדם, לא רק מנגנונים ביולוגיים של זוגיות, אלא בכלל מנגנונים ביולוגיים של קשר חברתי. ואחד הסיפורים הידועים זה על איך גילו את התפקיד בסוציאליזציה או בקשר חברתי של שני הורמונים, וזופרסין ואוקסיטוצין, וגילו אותם בהשוואה בין שני סוגים של נברנים. נברנים, וול באנגלית, זה מחרסם בר, ויש כאלה שהם מונוגמים, יש תת זן, אני כבר לא זוכר איך זה, שהם מונוגמים, ויש כאלה שהם לא מונוגמים, וכשחקרו את ההבדלים ביניהם, מצאו שיש שם ההבדלים בפעילות של שני הורמונים, של וזופרסין ואוקסיטוצין, הורמונים שיש להם תפקידים ידועים אחרים בגוף,
אבל אז המחקרים האלה הראו עד כמה הם חשובים לעניין של יצירת קשר, קשר חברתי בכלל ומונוגמיה. אז אלה נברנים, ואלה הסוג שנקרא נברני ערבה, פרארי וולס, והם מונוגמים, אוקיי? יש סוג אחר, שאם הייתי שם פה תמונה שלהם, הייתם רואים שהם נראים ממש אותו דבר, שנקראים נברני הרים, מאונטן וולס, והם לא מונוגמים. לא מונוגמים זה אומר שהם חיים בקבוצות, והם מזדווגים בלי קשר, בלי קביעת זוגיות לאורך זמן, והנקבות מגדלות את הגורים בלי הזכרים. מי שהתחילה לחקור אותם לפני הרבה מאוד שנים, זה סו קרטר, שהייתה אז באוניברסיטת שיקגו, והייתה זואולוגית. היא לא התעניינה לא במיניות האדם ולא בשום דבר, אלא היא הייתה זואולוגית, והיא ניסתה להבין הבדלים התנהגותיים בין הזנים האלה, והיא עלתה על העניין הזה של אוקסיטוצין ווזופרסין, בהקשר של הזוגיות. זה הורמונים שמופרשים מההיפופיזה, ובאזורים מסוימים במוח הם משמשים כנוירוטרנסמיטורים, ובאזורים אחרים בגוף הם משמשים כהורמונים. אם אנחנו לוקחים את הנברנים המונוגמיים, הפרארי וולס, ואנחנו מעכבים להם, מזריקים חומר למוח, שמעכב את הרצפ, מעכב וזופרסין, אוקיי? הוא פועל ברצפטורים, והוא אנטגוניסט לווזופרסין. אנחנו רואים שלא תהיה התנהגות מונוגמית. הם הופכים להיות פוליגמים, הם הופכים להיות לחיות בלי זוגות. אם אנחנו עושים תרגיל יותר מסובך, ועושים נוק-אין לגן, אנחנו מכניסים גן של וזופרסין לנברנים פוליגמים, לנברנים של למאונטן וולס, שבדרך כלל הם חיים בחבורה ואין בהם זוגיות. אנחנו עושים תרגיל של מוטציה גנטית, ומכניסים להם גן לרצפטורים לווזופרסין, ואופס, אנחנו רואים שהם הופכים להיות מונוגמים. הם לא בדיוק הופכים להיות כמו הפרארי וולס, הם הופכים להיות משהו אחר, אבל הם מונוגמים. אם אנחנו לוקחים נברנים ומזריקים להם אוקסיטוצין, זה גם מעורר התנהגות מונוגמית, ואם אנחנו חוסמים את הרצפטורים של האוקסיטוצין, זה מעכב התנהגות מונוגמית. זאת אומרת, צריך גם את הווזופרסין וגם את האוקסיטוצין כדי שתתבטא התנהגות מונוגמית. ולתקופה מסוימת חשבו שאכן ההורמונים האלה קשורים אחד לאחד למונוגמיות, לאפשרות הזאת, ליכולת הזאת לחיות בזוגיות. אחר כך יותר ויותר ראו, גם מעבודות בבעלי חיים, גם מניסויים בבני אדם, שאוקסיטוצין וגם וזופרסין, אבל יותר חקרו את האוקסיטוצין, מעלה בכלל התנהגות חברתית, לא רק בקשר של מיניות ולא רק בקשר של זוגיות, אלא בכלל זה מעלה, זה הורמון של מעלה התנהגות חברתית. ומפה התחילו לחשוב גם על האם אפשר להשתמש בזה לטיפול, לטיפול בהפרעות שיש בהן מרכיב של הפרעה בחברות, למשל אוטיזם, למשל סכיזופרניה עם התסמינים השליליים של סכיזופרניה. אז אין לזה תשובה חד משמעית, למרות שכן מנסים להשתמש בזה, זה נמצא בקליניקה בתור משאף, לא משאף, אלא ספרי נזלי, בתור ספרי לתוך האף. אז הנה עבודה שמראה אפקט טוב, זה עבודה בחולי סכיזופרניה, זאת אחת הסקלות של ההתנהגויות הסכיזופרניות, המגוון הסימפטומטיקה הסכיזופרנית, וזה פלסבו, וזה אנשים שקיבלו במקביל לטיפול הרגיל שלהם, כתוספת לטיפול הרגיל שלהם, הם קיבלו גם ספרי לאף, לא זוכר אם זה פעם ביום או פעמיים ביום, של אוקסיטוצין,
ואתם יכולים לראות שיש ירידה בסימפטומים. זאת אומרת, זה לא מוריד את זה לפה, ואם תסתכלו, זה סקאלה צ'קר, אתם יודעים, זה סקאלה שמאוד מעצמן אותי למצוא אותה במאמרים, כי זה לא סקאלה אמיתית, זה מתחיל מ-75, הסקאלה לא צריכה להתחיל מ-75, אבל עדיין, ככה או ככה, יש הבדלים סיגניפיקנטיים, והאוקסיטוצין פה עוזר לאנשים. שוב, לא כל המאמרים אותו דבר, ונראה איפה זה יעזור ואיפה לא. יש ניסיונות להשתמש בזה גם אצל ילדים אוטיסטים, חלק יותר מוצלח, חלק פחות מוצלח, אין תשובה סופית. מפה אני בא לעניין של התנהגות אימהית. והתנהגות אימהית אצל חולדות, לא בני אדם, חולדות, גם אצל בני אדם האמת זה די דומה, אבל אצל חולדות אפשר לחקור את זה יותר בקלות, אז התנהגות אימהית אצל חולדות מופיעה מיד לאחר ההמלטה. היא לא קיימת קודם, היא לא הייתה קודם, לא התכוננו, לא הלכו לשיעורי הכנה ללידה, לא הלכו, לא לקחו דולה מייעצת, לא לקחו יועצת, לא יודע מה, לא שום דבר. חולדות, איך שהן ממליטות, מיד הן יודעות איך להתנהג בתור אמהות. ויש כל מיני מדדים לזה, יש מדד של בניית קן, מדד של כמה היא מטפלת בגורים, ויש מדד של כמה היא מחזירה, מביאה את הילדים חזרה לקן, את הילדים, מביאה את הגורים חזרה לקן, אם מרחיקים אותם. אוקיי? יש כל מיני מדדים נוספים. עכשיו, פה זה ההמלטה, פה זה ההיריון לפני ההמלטה. אתם יכולים לראות שבניית הקן מתחילה כמה ימים לפני ההמלטה, אבל ברגע של ההמלטה, מיד הכל עולה, היא יודעת איך להניק, היא יודעת איך להביא אותם חזרה לקן, היא יודעת איך לשפץ את הקן, הכל עובד. עכשיו, אם ניקח חולדות בתולות, חולדות שבחיים לא המליטו, אפשר ללמד אותן התנהגות אמהית, אבל זה לוקח הרבה מאוד זמן וזה קשה. ללמד חולדה בתולה להביא גורים חזרה אל הקן, או אפילו לבנות קן, זה סיפור מאוד מורכב. ההורמונים שהכי קשורים להופעה של התנהגות אימהית, זה פרולקטין ואסטרוג'ן. אסטרוג'ן, אנחנו כבר דיברנו עליו בהרבה הקשרים, פרולקטין זה ההורמון שהזכרנו אותו בסמסטר שעבר, אבל זה הורמון שבעיקר הוכר בגלל שהוא ההורמון שמאפשר הנקה. אוקיי? ההורמון הזה הוא הורמון הכרחי להנקה, אבל אנחנו יודעים שיש לו תפקידים מאוד, תפקידים נוספים לא מעטים. טוב, אז למשל, אם מורידים את מוציאים את הגונדות, מוציאים את השחלות, מעקרים חולדה, אבל רוצים לראות האם היא תהיה מסוגלת להראות התנהגות אמהית לגורים שלא שלה, אז אפשר לתת את ההורמונים בשילובים מסוימים, וכן ללמד אותה לעשות התנהגות אמהית. ואז הסתבר שההורמונים האלה לא מספיק, אלא גם אוקסיטוצין, שדיברנו עליו לפני רגע כחברות, יש לו השפעה על התנהגות אימהית, ואם אנחנו לוקחים ומזריקים למוח, לאזורים מסוימים של המוח, אוקסיטוצין לחולדה בתולה, אנחנו רואים שיש לה עלייה בהתנהגות אימהית. טוב, אז מה למדנו היום? או מה ניסינו ללמוד היום? עם הזום, שאני עדיין לא יודע איך אנחנו, האם זה מספיק טוב, אבל נראה. אז הורמונים ופעילות מוחית שולטים בפעילות מינית, בטח אצל בעלי חיים, ולפחות חלקית גם אצל בני אדם. יותר ברור לנו הדברים האלה לגבי דברים טכניים, כמו מחזור הווסת,
פחות ברור לנו הקשר בין ההורמונים ובין המוח ובין ההתנהגות המינית בדברים מורכבים יותר, כמו משיכה הדדית אצל בני אדם, אצל חיות יותר פשוט, אצל בני אדם יותר מסובך. בבעלי חיים המחקרים הם די ברורים, אצל בני אדם פחות ברור, אין מידע סופי על מה משפיע על מה, אם היה זה היה יכול להקל על החיים של הרבה אנשים לדעת מה לעשות ואיך לעשות ואיזה הורמון ומה להוסיף. אני מניח שאם היה אפשר גם למצוא פרומון של משיכה, אז מי שהיה מוצא את זה היה נעשה מיליארדר בשבע דקות, אבל אין. וזה מה שיש לי להגיד לכם להיום, אז אני אחכה עכשיו עוד רגע לראות אם יש שאלות, וזהו. וגם אם מישהו רוצה להגיד לי אם אתם מצליחים בכלל ללמוד בצורה הזאת. השיעור הכי מעניין כל השנה, חכה, חכה, יש עוד שיעורים, רגע. ותודה על זה שאתם אומרים תודה, ואני מקווה, אני לא יודע, בואו נהיה בריאים ובואו שתיגמר הקורונה ונחזור להוראה רגילה, אבל בינתיים נשתדל לעשות את המיטב. כן, לשבת מול מחשב שלוש שעות זה לא פשוט גם לי, במיוחד שאני צריך לדבר, ואני לא רואה אתכם, אני מדבר לתוך כלום. ריקנות. לא, אם תפעילו מצלמות זה ייפול. זה לא מחזיק. כן, מה אבל? אבל. העיקר אבל. 15 דקות. יאללה, בסדר. 15 דקות בשבוע הבא. טוב, שלום שלום. שנהיה בריאים כולנו, ואני תכף אראה איפה זה שמר לי את ההקלטה, ואם אני יכול להעלות את זה לממה, אז אני אעלה. ביי.